ערב טוב לכולם. כמו שאמר שחר, השיעור הזה יהיה לרפואת ידידי, חברי היקר, רבי גל חיימוב, בעזרת השם. מקווה שכבר זה יהיה הפעם הראשונה והאחרונה שאני אצטרך לבוא לפה. לא, הכוונה... להחליף אותו. המבין יבין. להחליף אותו, ברור. כן, אז בעזרת השם מקווה שהוא יתחזק ועוד ימסור שיעורים שנים רבות. אנחנו אחרי הסמינר, היה לנו הרצאה בסמינר במוצאי שבת 4.5 שעות. וזה כבר עושה רעש בכל העולם, אנשים מדברים על ההרצאה הזו. אפילו הרב חיימוב בעצמו אמר לי, בחיים שלי לא ישבתי על כיסא 4.5 שעות רצוף בשיעור. זה היה שיעור ארוך, וברוך השם הרבה התחזקו. זה מה שיפה, שזה שמגיע לאנשים בכל קצוות תבל, כל מי שדובר עברית והיה באותה הרצאה ורואה את ההרצאה אחר כך, ברוך השם מתחזק. חשבתי לדבר היום על, בסדר, אדם עכשיו הוא כבר שומר מצוות, הוא רוצה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, אבל השאלה, רוב האנשים בעולם באמת הם לא יודעים איך באמת להתקרב לקדוש ברוך הוא. קשה, אדם לא יודע. רוב האנשים אומרים, עכשיו אני רוצה להיות שומר מצוות, רוצה לשמור שבת, רוצה כשר, רוצה חינוך ילדים, רוצה שלום בית, רוצה כל מה שהתורה מדברת עליה. אבל בפועל, רוב האנשים, אלה שכבר רוצים, בפועל הם לא יודעים איך לבצע את המשימה. מי כאן חושב או חושבת שהוא ממש קרוב לקדוש ברוך הוא והוא חי לפי רצון השם? יש כאן מישהו כזה שחושב שאם עכשיו הוא היה צריך לעמוד מול הקדוש ברוך הוא לא היה מתבייש. היה אומר שחר, איך אומרים, התקלת אותי. כל אדם אחר שהיית אומר, הייתי ישר שולף לך תשובה. שחר זה קצת סובך באמת. אבל בכל זאת, אדם שעומד מול השם, אדם צריך לדעת, האמת, זה לא ראיה מה שאני אומר, בגלל שהגמרא מדברת על אנשים ענקים שעד דקה לפני מותם פחדו שאין להם חלק לעולם הבא, כגון דוד המלך. דוד המלך פחד שהוא איבד את העולם הבא שלו. יש אדם יותר ענק מדוד המלך, שדוד המלך פחד שאין לו חלק לעולם הבא. ורבי יוחנן, 120 שנה של קדושה ותורה ויראת שמיים, הוא רעד לפני מותו, רגע לפני פטירתו, הוא ישב ממש רעד, ותלמידיו היו עומדים סביב למיטתו ואומרים לו, רבנו, על מה אתה רועד? על מה אתה רועד? אמר להם, אם אני הולך לפני אדם בשר ודם, שהיום הוא פה, מחר הוא בקבר בעצמו, ואני גם יכול לשחד אותו, הייתי רועד. עכשיו שאני הולך לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שאי אפשר... אין לפניו מסו פנים וכו' ושוחד, ואני לא ירד. אז התלמידים שלו הבינו לאיזה רמה הגיע רבם. אז אמרו לו, רבנו, לפני שאתה עוזב אותה, נותן לנו ברכה. אז הוא ברך אותם, יהי רצון שיהיה מורה השם עליכם כמורה בני אדם. הלוואי שאתם תפחדו מהקדוש ברוך הוא, לאו דווקא פחד מהעונש. יש שני סוגי יראה. יש יראת כבוד, זה נקרא יראת הרוממות. כשאדם מבין כמה הקדוש ברוך הוא מרומם מעלינו, מהעולם הזה, אז יש לו יראה, הכוונה מלשון הערצה. זה נקרא יראת הרוממות. ויש יראה מהעונש. כשאדם, למשל, אדם יש לו אבא שהוא אדם גדול. אז יש לו שני סוגי פחד לאבא הזה. הפחד הזה זה הפחד מהעונש. ייתן לו, ייקח לו, יכניס אותו לחדר, ייתן לו סתירה, כל הדברים האלה שנוגעים לעונש, מפחידים אותו. ויש מעלה יותר גבוהה מזאת, שאדם מכיר כל כך בגדלות אביו, שהוא מתוך כבוד והערצה, אז גם יש עליו אימה, לא אימה מן העונש. אותו דבר בענייני מצוות, שאדם שומר מצוות, יש שתי מדרגות של שומרי מצוות. יש שומרי מצוות עבור השכר, שזה גם הולך ביחד עם העונש. אם יש שכר אין עונש, אם יש עונש אין שכר, כן?
זאת אומרת, אדם אומר, מה יוצא לי מזה? מה אני מרוויח? ויש מדרגה יותר גבוהה שאדם אומר, שכר, לא שכר, זה בכלל לא מעניין אותי. הכרתי פעם אדם כזה. לא היה איזה חסיד גדול. היה בעל תשובה חדש. היה נותן צ'קים לצדקה, והייתי אומר לו, חבל, אתה מבזבז את הכסף שלך על צדקה לא חשובה. יש צדקות הרבה יותר חשובות, שאתה יכול פי מיליארד יותר להרוויח. מה זה צדקה חשובה? פי מיליארד. הכי, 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 המעלה הכי, הכי גדולה זה להחזיר יהודים בתשובה. דהיינו, לחלק להם דיסקים, לעשות, להביא אותם לשיעורים, לממן להם סמינרים, כל הדברים האלה שקשורים בקירוב, החזרה ותשובה, זה רווח הכי משתלם, כיוון שזה רווח מתמשך. זה כמו בפירמידות, מולטי-לבל מרקטינג, זה לא רווח חד פעמי. אתה מכניס מישהו לפירמידה, כל פעולה שהוא עושה וכל מי שהוא יכניס לעולם התורה, יש לך על זה רווח נצחי. גם אחרי שכבר נפטרת מן העולם, אתה יכול להיות 100 שנה כבר בעולם הבא, כל שנה, כמו שברוך הוא פותח לך את התיק בראש השנה, כמו שהגמרא אומרת, ספרי חיים ומתים נפתחים, וספרי חיים כולם מבינים, חיים שופטים אותם על מה שעשו טוב ורע בשנה החולפת. אבל למה צריך לפתוח ספרי מתים? הגמרא אומרת שכדי לבדוק מה יצא בעולם השנה האחרונה ממה שאותם מתים השאירו. זאת אומרת, אחד פתח דיסקוטק במנהטן, 300 יהודים ויהודיות באים בערב שבת, מחללים שם שבת, מעשנים סמים ועושים עבירות של גילוי עריות, הכל הולך לו לתיק, כפול 52 ימי שישי, כפול 300 אנשים שעושים עבירות, כפול כל העבירות וכל ההפלות וכל האנשים שמתו מהסמים וכל מה שיוצא מזה, הכל הולך לו לחשבון, כי הוא השם. 100% האשמה עליו. ואם לעומת זאת הוא פתח ישיבה, בית מדרש, פתח מקום והחזיק אותו לפחות בשנים הראשונות, והמקום הזה תפס, והיום הוא ממשיך להתנהל, העולם הזה ממשיך להתנהל, אז כל מצווה שנעשית בין כותלי בית המדרש שייכת לאותו יהודי. אף על פי שהוא כבר 100 שנה בעולם הבא, כל ראש השנה הקדוש ברוך הוא מחשב את כל מה שהוא הרוויח השנה החולפת ומעלה אותו במדרגות בעולמות העליונים לפי הרווח שהוא הרוויח. לכן, תן לכם דוגמה רק שתבינו, זה, איך אומרים, זה ייעוץ בהשקעות עכשיו. יש אחד שהוא בסטאק מרקט, הוא אומר לך איזה מניה לקנות, איזה מניה לא לקנות. אם תקנה מניה והרווחת $1,000, זה פעולה חד פעמית, זהו. אבל יש רווח שהוא רווח שכל הזמן מתחדש. למשל, אני אתן לכם דוגמה. אם עכשיו בא לך אני, אומר לך אין לי מה לאכול בשבת. אתה נותן לו $100, והוא ואשתו אכלו בשבת. 3 סעודות לשני אנשים, זאת אומרת נחשב שמימנת 6 סעודות. נגמרה השבת, נגמרה המצווה. השם משלם לך על השש ארוחות האלה. זהו. מה יהיה שבוע הבא? כלום, אין לך כלום. מה שהיה לך היה, נגמר. היה ונגמר, ועל זה יש שכר. תגיע לבית דין של מעלה, יחשבו, הרי מה זה דין וחשבון? דין זה קודם כל הבית דין, כן? וחשבון זה שמחשבים עד הפרט הכי קטן. עכשיו, לעומת זאת, אם ב-$100 האלה, אני נותן לכם דוגמאות מוחשיות מהחיים, מימנת 100 דיסקים, כן? ומתוך 100 דיסקים יהודי אחד חזר בתשובה. 99, איך אומרים, חזרו לסורם או שאפילו לא הקשיבו. אבל אחד התחיל לשמור שבת, קנה תפילין, שומר מצוות, אוכל כשר, יום אחד הוא מתחתן, יש לו 7 ילדים, כולם הולכים לתלמידי תורה, עברו עוד 30 שנה, יש לו כבר 50 נכדים, עברו עוד 50 שנה, יש לו 300 נינים, כולם יושבים לומדים תורה, כל יום של לימוד תורה זה 600 אלף מצוות. מתוך $100 האלה, שיכולת לממן 6 סעודות עלובות, יצא לך 100 מיליארד מצוות בשנה. סליחה. כן. אבל מה שאתה אומר, זה לא, כאילו עם כל הכבוד, לא לכל אחד יש אפשרות, נגיד, באמת ללכת ולתרום, כמו שאתה אומר, לדיסקים. יש נכון שעושים איזושהי הוראת קבע, אני לא יודעת מה, אבל... לא, אני רק נותן דוגמאות להבדל. באמת בשביל שיוכל, כאילו אתה אומר, אולי תתנו להם. לא, אני רק נותן לכם הבדל איך באותו כסף אפשר להרוויח 5-6 מצוות או 500 מיליון מצוות באותו כסף. זה כל ההבדל. זאת אומרת שאדם צריך להפעיל את הראש, שיהיה לו שיקול דעת איפה כדאי. אז אני היה לי אחד כזה פעם, אז הוא אמר, אני רוצה לתרום לפה, לתרום לשם. אמרתי לו, אני בתור ידיד שלך, מייעץ לך שבאותו כסף אתה יכול להרוויח פי מיליון. אז מה הוא אמר לי?
אני לא עושה את זה בשביל השכר, לא אכפת לי מהשכר, גם שלא יהיה בכלל שכר. והתעקש לתת למצווה שכמעט היא לא חשובה כמעט. אמר, לא, לא, בלי להיכנס לפרטים. משהו שהוא, איך אומרים, אחד הדברים האחרונים ברשימה. וסכומים יפים, ולא אכפת לו. למה זה? אז לקח לי כמה חודשים להסביר לו שזה לא רק אם אתה לא רוצה שכר, בסדר, אבל תחשוב גם מה רצון השם. מה הקדוש ברוך הוא מעדיף? שהמצווה הזאת שאתה עושה היא תעשה? או שאלפי אלפים מבניו יתקרבו אליו? אז זה בסוף שכנע אותו. שהוא הבין בסוף שזה משימה יותר חשובה. אבל זה בלי כל קשר, זה רק לתת לכם דוגמה שיש כאלה אנשים שלא אכפת להם מהשכר. עצם זה שאדם לא אכפת לו מהשכר, הוא עושה את זה לשם שמיים, לא מה יצא לי מזה, זה מדרגה גבוהה מאוד. זאת אומרת, מה רואים מכאן? אני אמרתי באחד ההרצאות האחרונות שלי, אם אדם עכשיו בא לעשות מצווה, בא לתת איזה סכום צדקה למקום מסוים, ושנייה לפני שהוא נתן, הקדוש ברוך הוא לחש לו באוזן, אתה עומד עכשיו לתת $1,000 צ'ק, אני אומר לך שעכשיו יש שבוע שביטה, אין שכר על צדקות השבוע. שנייה לפני שהוא עמד לתת את הצ'ק, השם לחש לו באוזן, על זה אין שכר. רוב האנשים מה יעשו? יגידו רק שנייה, אני צריך רגע ללכת לשירותים, ילך לשירותים, יחליף את זה ל-$18. $18, הוא לא יודע כמה הוא עמד לתת לו, הוא משחק אותה, הנה צ'ק. למה הוא החליף את זה מ-1,000 ל-18? הוא אומר, מה יצא לי מזה להפסיד 1,000? אין שכר. לעומת זאת, יש בן אדם שיגיד, יש שכר, אין שכר, זה לא משנה. זה דבר שצריך לעשות, ואני עושה, כי זה רצון השם. זה מדרגה גבוהה מאוד. ויש כאלה שאומנם אפשר לספור אותם על יד אחת, בכל העולם, שלא רק שיתנו את ה-1,000, עוד ילכו, יוסיפו עוד 0 ל-1,000. יגידו, או, אין שכר, עוד יותר טוב. סימן שזה 100% לשם שמיים, עוד יותר אני אתן. אבל כמה כאלה יש. אבל זה רק מראה לכם מדרגות אצל האדם. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. האדם הפסיד כסף. נפל לו ארנק ברחוב, $100. הפסיד. הוא חיפש, לא מצא. עכשיו הוא אומר, יהי רצון מלפניך, הקדוש ברוך הוא, שימצא את הארנק שלי, או את $100 שאיבדתי, יהודי אני, שלפחות יוכל בזה, שיהיה לו משהו מזה. שלא ייפול בידיים של איזה אחמד, חמאסניק, טרוריסט. שיפול בידיים של איזה איציק. שצריך כסף לשבת, לא? אז נגיד שמצאת את הארנק הזה או את $100 האלה, איזה אחד איציק לקח את הכסף והלך קנה אוכל כשר והכיל את הילדים שלו. השאלה המתבקשת היא, זה שאיבד את הכסף, נחשב לו צדקה או לא? לא. כן. למה לא? כן, זה כפרת עוונות. לא, זה כן עכשיו. לא מדבר כפרת עוונות. כפרת עוונות, כל דבר רק כביכול שקורה, זה כפרת עוונות. אולי לא צדקה באותה רמה, אבל זה עדיין צדקה. לא צדקה. למה? זה לא היה ברצון שלו. למה? אבל הוא כיוון את זה ליהודי. או, מה כיוון אחרי שאיבד? כל מי שמקבל תיק, את הדבר הראשון שעובר לו בראש, חבל, הייתי נותן את זה לבית הכנסת. עכשיו זה הולך לארלם, שישתו בירות וישחקו דומינו. כולם. למה לא חשבת על זה לפני שלקחו לך את $100? אז רגע, עכשיו אם אנחנו מאבדים תיק את זה, זה, זה הכל חיסולים, אני לא שילמנו מספיק, כן? לא נתנו, לא יסרנו מספיק טוב. יש כמה סיבות להפסדי ממון. סיבה הראשונה, בראש ובראשונה, זה חוסר יושר. רמאויות, הונאה, שקרים בביזנס, גנבות, ה-UPS, ה-UPS did not arrive. אוקיי, we'll send you a new one. הוא מבסוט, הנה, חסכתי $500, שולחים לי עוד לפטאפ, אחד לי, אחד לבן שלי. שנתיים אחרי, השם לוקח ממנו 1,000, הוא לא יודע את זה, חושב שהוא הרוויח. כן, אז כל הדברים האלה, זה הסיבה שמפסידים. יש עוד סיבות, יש סיבה אחת שזה חילול שבת. כספים שמרוויחים בשבת חייבים להתנקות ממך. אז אם לא עכשיו, עוד 7 שנים, אבל הם חייבים לצאת לך מהסיסטם, אם לטובתך. אם זה לא יורידו לך את זה מהסיסטם, זה סימן שאתה כבר מקרה אבוד. אם השם מוציא את זה ממך, סימן שעוד הוא לא יתייאש ממך. אם הוא משאיר לך את זה, זה נקרא משלם לרשע אל פניו לעבידו. זה מה שכתוב בפרשת ואתחנן. רגע, יש לי שאלה. בשלושה פסוקים האחרונים, זה מה שיפה אצל הישראלים. הם קודם כל שואלים ואחרי זה מרימים את היד. יש לי שאלה. אז תעשי ככה. אי אפשר עלייך, נו, בבקשה. תקשיב, אני, אם אני, יש לי עסק של עצמי,
בשבת אני מעבירה את הקווים לגוי. כן. כל הכסף שהגוי מביא לי, אני תורמת אותו לצדקה, זה בסדר? כן, אין בעיה. זה לא תופס. אין בעיה. מי לוקח את זה? מי הדיספאץ' בעבודה? שום, שום עונה. נשבעת אותו. אין בעיה. אם זה לא יהודי לא עובד, זה הולך לגוי, אין בעיה. אז מה לגבי מועדונים? מי שיש לו מועדון שעובד בשבת? נכון. זה מחטיא הרבים הכי גדול שיש. אבל זה גוי עובד שם. אבל גוי עובד, נכון. בכל השבוע. ומי הבליינים? וחצי מהבליינים יהודים שם. זה פרצה שקורית לגנב. חצי מהיהודים שם, הם באים לחלל שבת בגלל המועדון שלו. יש, הוא משלם לאיזה די-ג'יי כסף, והדי-ג'יי הזה מחטיא את כולם, ויש שם עוד הרבה דברים שיוצאים מאותו מועדון, שזה פעולות המשך, כן? אז רגע, אם יש יהודי שפותח... בכלל יהודי אסור לו שיהיה לו מועדון בכלל. בכלל, גם לא ביום שלישי. יהודי אסור שיהיה לו מועדון, שבאים גברים ונשים ורוקדים שם. אין היתר. שום היתר. אני מכירה באזור איפה שאני גרה, מספרה שפתוחה ביום שבת, הוא לא חייב לפתוח את המקום הזה, אבל לא יודעת מה הוא עושה, הוא לא משלם לגוי ולא יודעת מה, כל העניין הזה. ויש גם בית קפה כשר שפתוח ביום שבת. הוא לא כשר, אבל הוא לא כשר, הוא אוכל כשר. כשר כשר. הוא אוכל כשר. האוכל עצמו הוא כשר, אבל המקום לא כשר. ואסור לקנות מהאוכל הזה. למה? לא, למה אסור לקנות מהאוכל הזה? אסור. מי שקונה מהם אוכל, הוא מסייע, יש עבירה שנקראת מסייע לעוברי עבירה. מסייע לעוברי עבירה. מה הפירוש מסייע לעוברי עבירה? בגלל שקונים מהם, הם נשארים בביזנס וממשיכים לחלל שבתות. אז בזכותנו הם מחללים שבת. זה כמו שאדם, חבר שלך, אומר לך, אני רוצה לנסוע מחר עם הילדים לטיול, ומחר שבת, ואומר לך, אתה יכול להלוות לי? לא, לא צדקה, להלוות לי. אני אחזיר לך יום שלישי, כי אין לו כסף לדלק. אסור לך לתת לו. למה? ב-$100 שנתת, גרמת לו לחלל 6 שעות שבת. אם לא היית נותן לו, בעל כורחו, הוא היה נשאר בבית. יש לו הכשר של הרב מעין חרוד. כן? בסדר, יש. מי? דנקין גונאט זה ביזנס בבעלות גויים. הגוי לא מחלל שבת, גוי מותר לו להיות פתוח בשבת. רק שמו לו מישהו שישגיח שהחומרים של הסופגניות שם הם כשרים. לכן ליהודים מותר לקנות מהם. הגוי הוא לא רשע, הוא לא עושה שום עבירה. אבל שיהודי עושה, זה כבר עניין אחר, זה כבר עובר איסור קרת, זה לא צחוק. כן, אז איפה היינו? אז אמרנו ככה, שבגלל, עכשיו אדם איבד את הכסף, אומר, יהי רצון שזה ייפול ביד של יהודי, ונפל ביד של יהודי, נחשב לו צדקה, הגמרא אומרת כן. כמו שאמרת, לא במדרגה שהוא הלך ונתן בעצמו, אבל נחשב לו צדקה, כי אחד הקריטריונים... במתן שכר בצדקה, זה מה יצא מהכסף שלך. מה יצא מהכסף שלך? אם יצא מזה משהו טוב, יוצא לך מזה רווח. עכשיו, יש מדרגה יותר גבוהה מזה. צריכים להבין, יש מדרגה של שכר ויש מדרגה של אמת. מדרגה של אמת. שכר יש, אמת כאן אין. בדין האמת לא נתת צדקה. מדרגה של אמת היא מדרגה של אנשים גדולים, של אנשים חסידים, שהאמת היא יותר מעניינת אותה ממה יצא לי מזה. אף על פי שמהתורה מותר מה יצא לי מזה, זה לא עבירה. אם יהודי עכשיו נתן משהו, הוא נותן צדקה כשהעסק שלו יתברך. הוא מזמין אורחים כי הוא ראה בגמרא הרבה דברים גדולים שמכניס אורחים, יתברך בכל מיני דברים. הוא עושה, הוא הקים בית כנסת כדי שהוא ירוויח מיליונים בזכות זה. כל אדם יש לו חשבונות, כן? יש גמרא, הנותן צדקה על מנת שיהיה בנו בריא, הבן שלו חולה, אז זה נחשב לו צדקה, אין שום בעיה בזה. אפילו שהוא רוצה מזה טובת הנאה מיידית. רק מה, זה מדרגה הרבה יותר נמוכה. שאדם נותן בלי חשבון בכלל מה יצא לי מזה, זה מדרגה הרבה יותר גבוהה. למה? כי זה האמת, כי זה רצון השם. זה מה שאמרתי קודם, שהשם לחש לו כביכול באוזן, אין לך על זה שכר. והוא נתן בכל זאת, זה מדרגה של אדם ענק. כמה כאלה יש בעולם? לא יודע. לא הרבה, זה בטוח. רוב האנשים תמיד עושים חשבון מה יצא לי מזה. הגמרא אומרת, מה זה חסד אמיתי? הגמרא שואלת. חסד אמיתי.
ביקור חולים, זה חסד אמיתי? לא. לא. רגע, זה לא. מתן צדקה, זה חסד אמיתי? לא. זה לא חסד אמיתי. אז הגמרא מביאה דוגמה אחת. תגידו לי אתם מה ההבדל בין הדוגמה הזאת לכל שאר המקרים. הגמרא אומרת, חסד עם המתים זה חסד אמיתי. הלך, רחץ את הגופה שלו, חפר בור, לקח עת, חפר את הקבר. לא יכולים להחזיר לך. בדיוק, למה? פה זה ברור שאתה לא עושה על מנת לקבל ממנו משהו חזרה, כי הוא לא יחזיר לך כלום, אותו מת. להראות שאפשר לערער על זה. הנשמה שלו היא איתך. אפשר לערער על זה, כי כבר מצאנו דברים בגמרא שהנשמות שהיה, הם באו ונתנו כל מיני אינפורמציה בחלומות, אבל אנחנו מדברים על הפשט הפשוט, שהמת הזה כבר אתה לא יכול ללכת ולדרוש ממנו שכר, ועשית את זה בחינם, בלי שהוא יכיר לך טובה, כי הוא כבר נפטר, אז זה מראה שעשית את זה לשם שמיים, לא כדי לקבל. כל הצדקות האחרות עם אנשים חיים, בתת מודע שלך, אפילו שאתה לא כזה בן אדם, אתה לא עושה על מנת לקבל מטבעך, אתה, איך אומרים, אוהב לעזור, אבל בתת מודע שלך, יום אחד אני אצטרך אותו. יש לו קר ראש, אולי איזה יום אחד אני אצטרך לפני פסח לשטוף את האוטו, אני אבוא אליו. אולי הוא רופא, שלא נצטרך אותו, כן? אבל אולי חס וחלילה יום אחד יהיה לי את המחלה הזאת, אז נצטרך אותו. משהו עוד יצא ממנו. אבל מתן בסתר אתה לא יודע. מתן בסתר זה כשהם לא יודעים ממש ממש, אבל בדרך כלל, כל המתן בסתר בדרך כלל זה הולך דרך מתווך. נותנים, אל תגיד שזה ממני. ובדרך כלל המתווכים תמיד מספרים ממי זה. כן? ולבוא ולזרוק את זה מתחת לדלת, זה לא רעיון הכי חכם, כי אולי אמיגה סילביה תבוא בבוקר ותיקח את זה. לא, יש כאלה שלא אומרים. כן? טוב, אם יש, לו יצויר שאדם זרק באיזה מקום כסף, או שיפקיד למישהו בחשבון או משהו, והבן אדם הזה נהנה מזה בלי לדעת מי זה, כן? אז את צודקת, זה גם כן חסד אמיתי. למה אנשים מכירים מתים כדי לשתוק את המתים? אני אספר לך מעשה שהיה לי פעם תלמיד בשם מיכאל ביטון, שהוא בא היום הוא צדיק גדול מאוד, הבחור הזה. הוא בא מפלורידה. אז מה הוא גדל שם? הוא גדל שם כמו גוי, בפלורידה. מתי הוא התעורר? מתי הוא התעורר? פעם אחד מישהו אמר לו, אתה רוצה להתנדב היום בלילה למשמרת, לרחיצת מתים? אז הוא שאל, מה זה רחיצת מתים? מתי רוחצים מתים? אמרו לו, זה המנהג, עושים להם טהרה וזה. אמר לו, מה אני צריך לעשות? אמרו לו, לא, שום דבר, אתה לוקח דליים של מים, שופך על הגופה, אחרי שהגופה ככה שוכבת, וזהו. אמר, אוקיי, נראה מה זה. הלך, הוא היה אדם כזה מאוד נחמד, טוב כזה. אז לקחו אותו לשם, בדיוק למזלו, היה מת אחד, מיליארדר אחד שמת. זה אחד עשיר מאוד, באו בלוויה שלו, רולס רויסים, ככה. היה איש חשוב. אז הוא היה צריך לשטוף את הגופה לפני הקבורה, להכניס אותו לחדר, לשטוף אותו, את המת הזה. אז המת הזה שכב על הזה, הוא פתאום התחיל לחשוב. הוא אמר, תראה מה זה, זה הבן אדם הזה עד לפני כמה שעות היה מיליארדר, שולט בעולם. עכשיו הוא שוכף פה ככה, כמו פגר, ואני שופך עליו מים וזה. התחיל לחשוב על החיים. מפה לשם, הוא התחיל, כיוון שהוא כבר התחיל לחשוב, אז הקדוש ברוך הוא, איך אומרים, דחף אותו לכיוון האמת. כי הוא התחיל לחשוב. יש אנשים יעשו את זה 30 שנה ולא יחשבו. למה? זה הכל תלוי אם אדם רוצה או לא רוצה. הכל תלוי ברצון, תדעו לכם. מה הראיה? אדם שחוטא, אדם שחוטא, זה מה הסיבה, מה הסיבה לחטא? מה הסיבה שאדם חוטא? חוסר ידע אולי. יש כמה סיבות. א', תאווה. יצר הרע. מגנט, הוא נמשך לדבר הזה. אוכל לא כשר, הוא מת על זה. לא יכול להפסיק. נשים, תאווה. כסף, תאווה. לכן הוא גונב, מרמה. כל הדברים האלה זה סוג של תאוות. מה עוד? יש כמה קריטריונים שגורמים לאדם לחטוא. דבר נוסף, אין לו יראת שמיים. כי אדם שיש לו יראת שמיים, גם אם יש לו תאווה, גם אם יש לו תאווה, הוא לא יעשה. למשל, דוגמה, אדם יש לו אחות חורגת והוא מתאווה אליה. היא לא אחותו. אבא שלו התחתן עם אישה שהייתה לה בת. הם גרים באותו בית, הוא מתאווה אליה. אבל הוא עוצר את עצמו. אם היא הייתה גרה בבית אחר, היא זרה לו, הוא היה הולך עליה פור פורס. אבל פה הוא מחזיק את עצמו. למה? יש לו עירה. ממי העירה שלו? מאבא והאימא, כן? לא מהשם. במקרה הזה, העירה גורמת לו להתגבר על התאווה. יש לך עירה יותר גדולה מהקדוש ברוך הוא.
שאדם מבין מי זה הקדוש ברוך הוא, אז העירה לכאורה היא הכי, הכי, הכי גדולה מאשר אנשים, כן? אז לכן העירה היא מקבה את, את התאווה, אם יש מספיק עירה. אם אין מספיק עירה, התאווה מתגברת, ואז האדם עושה עבירות. זה הכל עניין של משוואה. מה יש יותר? יש לך יותר עירה מתאווה או יותר תאווה מעירה? אז זה עוד סיבה. מה הם עוד סיבות לעבירות? מה הם? שאדם עושה חשבון, לא נורא, אף על פי שאני עושה אבון עכשיו, הרי כל הזמן אומרים שהקדוש ברוך הוא רחמן, נכון? מה הם אומרים? הקדוש ברוך הוא ירחם, נסתדר איתו, שנגיע לגשר נחצה את זה. ככה רוב האנשים חושבים, מי מביא להם את הרעיון הזה? יש איזה איש קטן שיושב להם בתוך המוח, הוא נקרא יצר הרע. הוא כל הזמן לוחש, מכניס לך רעיונות. אל תדאג אחי, מה, השם יבין אותך, גדלת בקיבוץ, מה אתה מלאך? עד לפני 6 חודשים היית אוכל שפנים וקופים. עכשיו אתה כבר תראה, עושה 80%. אז מדי פעם תחתה, מה, לא יקרה כלום. יש יום כיפור עוד מעט, יבוא אלול, הכל יתנקה. לא, מה אתה דואג? עוד העבירות האלה יהפכו למצוות. הוא כבר עכשיו מרגיש שבזמן שהוא עשה את העבירה הכי חמורה בתורה, שעכשיו הוא בעצם עסוק במצווה. למה? כי היצר הרע משכנע אותו. אז הוא סומך, איך הגמרא אומרת? האומר אחטא ואשוב. אחטא ואשוב, אין מספיקים בידו. למה יש כזה חוק? אם אדם אומר, היום אני אעשה חטאים, עוד שנה אני אחזור בתשובה, כי אני יודע את האמת. זה רוב האנשים ככה. רוב האנשים זה ככה. אתה לא צריך להוכיח לי, אני כבר יודע שזה אמת. נו, אז למה אתה לא שומר? אני אשמור לאט לאט, שהביזנס יתייצב, אני אשמור. שאבא של אשתי עמוד והוריש לי את המיליונים, אז אני אסגור את החנות בשבת. כל אחד יש לו תירוץ. שאני אקבל ככה, שהפיצויים יגיעו, שהביטוח ישלח את הצ'ק. יש לו כבר הרבה חשבונות, אבל בינתיים הוא ממשיך פול פורס עם החטאים. אז מה הגמרא אומרת? אין מספיקים בידו. תקבל את הירושה, תקבל את הצ'ק, תראה שאז יהיה לך הרבה יותר קשה מהיום אפילו. לא תוכל. יהיה לך קשה מאוד לעצור. כי למה? כי אין לך יותר סייעתא דשמיא. הכלל הוא כזה, תזכרו. שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם הזדמנות ראשונה לחזור בתשובה. נאמר שהוא גדל בתל אביב, הוא לא יודע הרבה מתורה, הוא יום אחד עמד באיזה טרמפיאדה, ועמד לידו איזה חייל דתי, הוא ראה שהחייל דתי הזה, אני יודע מה, קורה איזה משהו, הוא עמד ישב כך, הוא הסתכל, הוא רואה עכשיו מה הוא אומר, הוא רואה מסילת ישרים, רמח"ל וזה, הוא ראה שם כמה דברים מעניינים, והיה לו, איך אומרים, הזדמנות להתעורר. חזר לשגרה. אם היה לוקח בהתעוררות של אותו רגע, אז הקדוש ברוך הוא היה עוזר לו מאוד. למה? זה היה צ'אנס ראשון. צ'אנס ראשון, יש 100% סייעתא דשמיא. בצ'אנס השני כבר אין 100%, יש רק 80%. אתה צריך להתאמץ הרבה יותר קשה. צ'אנס שלישי פחות, צ'אנס רביעי פחות, צ'אנס חמישי, עד שהרמב״ם כותב שהעונש הכי קשה לאדם, העונש הכי קשה לאדם, שסוגרים בפניו את דלתות התשובה. הקדוש ברוך הוא סוגר בפניו שערי תשובה. זאת אומרת, עכשיו הוא מת לחזור בתשובה. מת, לא יכול. אשתו לא נותנת, הילדים שלו כבר גדלו, מאיימים עליו בפיתורים, כל מיני חשבונות. האבא שלו אומר, אם אתה תחזור בתשובה, אתה לא בן שלי. פתאום יש עליו לחצים, שאם הוא היה חוזר לפני 10 שנים, שהשם נתן לו את הצ'אנס הראשון, כל זה לא היה. למה הקדוש ברוך הוא מקשה עליו עכשיו הרבה יותר? מידה כנגד מידה. אתה זלזלת בי, אני מזלזל בך. ככה זה עובד. ככה היה עם פרו. אם פרו בפעם הראשונה היה משחרר את בני ישראל, לא היה קורה להם את כל הטרגדיות שקרה להם. הכל היה נגמר. אפילו עונש לא היה להם. עכשיו שהקדוש ברוך הוא ראה שעוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, מה השם אמר למשה? זהו, מעכשיו, מרגע זה והלאה, לא ישמע אליך פרו. זה כבר בפרשת בו. למה? אני כי אקשה את ליבו, אני מקשה את ליבו, אני כבר מבטל לו את הבחירה, הוא כבר לא יכול להיות צדיק, הוא לא יחזור בתשובה. למה? אני אמנע את זה. זה השם אמר את זה כבר למשה. למה משה נענש? הרי משה בא לקדוש ברוך הוא ואמר לו, למה ראות לעמך? כן, מהרגע ששלחתני אל פרעה, כן, למה זה שלחת אותי? יש שתי בעיות כאן. משה אומר לו, מהרגע ששלחת אותי לפרעה, המצב רק החמיר, לא נהיה יותר טוב. מה משה אומר? הרי הקדוש ברוך הוא כבר אמר למשה לפני שפרעה לא ישמע לך, אז מה אתה בוכה? אמרתי לך שפרעה לא ישמע, אני לא נותן לו אפשרות לשמוע. למה? למען רבות מופתי בארץ מצרים, אני הולך לפוצץ אותם.
איך אני אפוצץ אותם אם הם יחזרו בתשובה? אני חייב למנוע מהם מלחזור בתשובה. אם הם יחזרו בתשובה, לא יהיה לי מה לעשות. אין דבר העומד בפני התשובה. אפילו רגע לפני, גזר דין, אדם חוזר בתשובה, זה מועיל לו. רגע לפני. אז מה אני אעשה? אז אני חייב להקשות את ליבו. עכשיו הקדוש ברוך הוא הקשה את ליבו, ומה יצא מזה? שומעים? מה יצא מזה? שהקדוש ברוך הוא היה יכול להמשיך בתוכנית שלו. וזה מה שגרם, דבר הוליך לדבר וכולי. עכשיו, הטענה של משה באמת הייתה, למה זה שלחתני? איך אומרים במילים של היום, למה אתה עושה מני צחוק? כולם צועקים עליי, מגדפים אותי. מה אתה שולח אותי? אז על זה השם כעס עליו. השם אמר, אני לא מבין, אני אמרתי לך שזה חלק מהתוכנית. מה, אין לך סבלנות לחכות עוד שבוע, עוד יומיים, מה הולך פה? תכף תראה מה הולך להיות להם. אז זה מה שקרה, שהשם אמר לו, בגלל שדיברת ככה, אתה לא תראה בישועה שתהיה בארץ הקודש. אתה רק תראה את הישועה של מצרים, אבל ישועה של שבעה מלכים לא תראה. מה שכותב שם בפרשה, ישועה של שבעה מלכים לא תראה. איזה שבעה מלכים? איזה שבעה מלכים? שבעה מלכים שהיו, החיווי, הפריזי, היבוסי, הגרגשי, הכנעני, כל אלה ששלטו בארץ. שאני זורק אותם מהארץ, את זה כבר לא תראה. זה אחד הסיבות שמשה לא נכנס לארץ, הטענה הזאת. אבל מכאן למדים, גם הרמב"ן כותב, שהקדוש ברוך הוא לקח מפרות הבחירה. למה? היה לו בחירה בהתחלה. אבל השאלה, למה הקדוש ברוך הוא העניש את המצרים? בגלל שהנשיא או המלך הוא רשע, העם שלו, למשל, עכשיו סדאם חוסיין עשק את העם שלו, קדאפי עשק את העם שלו, כל האלה הרודנים המוסלמים עושקים את העם שלהם. אז לא מספיק העם שלהם סובל תחתיהם, בסוף זורקים עליהם פצצת אטום? איפה הצדק? הרי הקדוש ברוך הוא חותמו אמת. אני אל האמת והצדק. איפה הצדק? הנה, עכשיו היה לך באיראן סטודנטים, עשו הפגנות, סיכנו את החיים שלהם, מאות מתוכם הרגו, ואלפים נמצאים במרתפים בבתי סוהר, מענים אותם איסורי מוות יום ולילה. אתם לא יודעים מה, איזה אכזרים הם. אני ראה לי פעם אחד שלח לי אימייל עם תמונות ממה שהולך בבתי סוהר באיראן. אני אומר לכם, לא יכולתי לאכול אחרי שראיתי את התמונות. לא יאומן, איזה אכזריות. כל אחד שמכניסים שם בבית סוהר, זה כמו שמנגל היה עושה ניסויים בזה, ככה הם עושים להם. סתם, רק בשביל לענות אותם. קושרים אותם הפוך שלושה ימים עד שהראש שלהם מתפוצץ. מראים, אין זכויות אדם שם. אז אלה, הרי הם יודעים אם יש להם עסק, ובכל זאת הם יצאו להילחם ברשעים האלה, ובסוף עוד יזרקו עליהם פצצת אטום ויהרגו אותם. אז איפה הצדק? אז למה הקדוש ברוך הוא השמיד את כל בכור במצרים? למה הקדוש ברוך הוא עשה את כל מצרים שיפסידו את כל הכסף שלהם, את המדינה שלהם? גמר עליהם. למה? בגלל שבמצרים, להבדיל מאיראן ומקומות אחרים, ששם כן עשו מהפכות, במצרים העם היה נוח לו. נוח לו. להפך, העם אילץ את פרעה לעשות את הגזרות. בהתחלה הוא לא הסכים. הורידו אותו מתפקידו, עד שהוא נכנע, החזירו אותו. זאת אומרת, העם התחיל את הכל. מי שהתחיל הוא משלם על הכל. אבל לא רק זה, עכשיו שכבר התחילו המכות, למה הם לא עשו מהפכה? מה האדם אחד יכול לעשות נגד מאות אלפים? היו צריכים לעשות מהפכה, להגיד לפרעה, או שאתה משחרר אותם תוך יומיים, או שאנחנו שורפים את כל מה שיש לך פה. מה היה עושה? הם היו יכולים להפסיק את העבדות, אבל היה טוב להם. טוב להם שיש להם עבדים בחינם, שבונים להם, עושים להם. עובדה, מה הראיה? הם עוד הסכימו לרדוף אחריהם. תחשוב, אחרי כל מה שקרה לכם, פרעה אומר, בואו נרדוף אחריהם. מה, עזוב אותנו, היה לנו מספיק מהם. מה זה, מה, הפוך, הם התחילו לצעוק, מה, הם גנבו לנו את כל הכסף. זה כל זה הקדוש ברוך הוא עשה, שיקחו מהם כסף כדי לגמור להם את החורבן עד הסוף. אם לא היו לוקחים מהם כסף, כבר לא היו רודפים אחריהם. היו משלימים עם הגזרה. הם רדפו כדי להביא את הכסף, והקדוש ברוך הוא קבר אותם חיים בתוך הים, ולא רק זה, על הסוסים שלהם היה אבנים טובות, רובי, יהלומים, זהב. כתוב שביזת הים היא אפילו יותר ממה שבזזו ממצרים, עד כדי כך עושר היה להם. והכל הלך לידיים של בני ישראל.
הבנתם? זה המציאות. אז עכשיו, ברגע שקדוש ברוך הוא מבטל לאדם את הבחירה, לכן יש כאלה, רואים אותם חילונים 20 שנה, הם כבר יודעים את כל הדרשות של כל הרבנים בעל פה. כבר היו ב-200-300 דרשות, אם לא יותר. אין דבר בדרשה שהדרשן אומר, אני כבר רואה מישהו מחייך פה, אין כאן דבר שהדרשן אומר שהוא חדש לו, אבל הוא בשלו. עכשיו השאלה היא למה הוא בשלו? כי לפני 20 שנה שהוא התחיל לבוא לשיעורים, אם אז הוא היה נהיה רציני, הוא היום בעצמו היה רב גדול. אבל היום גם אם הוא רוצה לחזור בתשובה, הוא לא יכול יותר. למה? הוא מבחינת פרעו. הקדוש ברוך הוא הכניס אותו בספר השחור. ומה הראיה? אתן לכם עכשיו ראיה שתעמם אתכם. אני קורא לכם מהרמב״ם. ראיה, אין עליה עוררין, תשמעו טוב. כתוב, הרי כתוב כל אדם צריך לראות את עצמו כאילו חציו חייב, חציו זכאי, עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו ואת כל העולם לקו זכות. עשה עבירה אחת, הכריע את כל העולם ואת עצמו לקו חובה. זאת אומרת, עכשיו אדם אומר, אני עכשיו הולך לעשות מעשה. אם זה מצווה, אני יכול להציל את עצמי ואת כל העולם. אם זה עבירה, אני יכול את כל העולם לקבור. אז נגיד אדם הלך עכשיו עשה מצווה. אז עכשיו, אם לפני זה הייתי 50-50, עכשיו אני לצד של הטוב. נכון? עכשיו אני בא לעשות עוד מצווה. עוד פעם אני צריך לראות את עצמי 50-50. כי הרי אני לא יודע מה מצבי בדיוק. לכן כל פעולה אדם צריך להיות, להגיד, אני על כף המוזניים. המצווה או העבירה הבאה יכריעו את גורלי לנצח. מי שחושב ככה, הוא לא יחטא אף פעם, כי מי ייקח סיכון בעבירה אחת, או זה כמו משחק כדורסל. מיליונים השקיעו בזה, כל העונה מתאמנים על זה, בסוף איזה אחד עומד על קו העונשים, אם הכדור ייכנס לסל, מיליונים הם ירוויחו, פרסומות, חוזים, אנשים רצים ברחובות, צועקים, מה לא? אם יחמיץ, משפחות יערסו, קריירות הולכות לזבל, יפסידו מיליונים, זה משפיע על כל העולם השטויות האלה. אבל במה זה תלוי? במילימטר. כדור יפגע מילימטר ימינה, הוא יצא בחוץ. מילימטר שמאלה, הוא נכנס בפנים, על זה העולם עומד. בעולם של השוטים, בטט. על זה העולם עומד, על זה שמו את הכל. אז הרמב״ם אומר, הוא מסביר עכשיו את כל המשוואה הזאת. מה זה המשוואה? תשמעו טוב. יש כזה דבר שעכשיו, אם עם רובו צדיקים, אז יש לו קיום. אם רובו רשעים, אין לו קיום. אז תשאלו אותי, מה זה אתה? הנה, אנחנו עם ישראל. רוב האנשים שומרים מצוות או לא שומרים? לא שומרים, נכון? זה לא רק היום, זה גם הרבה, היה הרבה דורות שהיה הרבה, כל כך הרבה כאלה שלא שומרים. אז איך אנחנו מתקיימים? לפי המשוואה הזאת, כבר מזמן היה צריך להפסיק לנו הקיום. לא. אז קודם כל, בזמן שזה נכתב בגמרא, מה החכמים לא ידעו שיש מציאות, הרי קודם כל הם דיברו על כל העולם, אחרי זה על עם ישראל, קודם כל על העולם. אומרים, העולם אין לו קיום, אלא אם כן יש בו יותר מעשים טובים ממעשים רעים. עכשיו, היום יש 7 מיליארד איש. כמה מהם צדיקים? 2 מיליון? מתוך 7 מיליארד? 3 מיליון? תחבר את כל הגויים הצדיקים, תחבר את כל היהודים הצדיקים, תגיד 20-30 מיליון צדיקים יש בעולם. כל השאר רשעים, חיים בחושך. אז איך העולם מתקיים? מזמן העולם צריך להיחרב. אז קודם כל, שחזל כתבו את זה, מה היה המצב בעולם? בדיוק אותו דבר. אמנם לא היו 7 מיליארד איש, אולי גם מיליארד אחד לא היה, אבל העולם רובו היה עובדי עבודה זרה. וגם התחילה הנצרות, שזה גם כן עבודה זרה. והיו הרומאים הרשעים, ולפניהם היו היוונים הרשעים. אז מה השתנה? אז גם בזמן שכתבו את זה בתלמוד, רוב העולם היה רשע. אז מה, החכמים עיוורים? מה שאני ואתם רואים בשנייה הם לא ראו? הרי אנחנו כולנו ביחד כפול מיליארד לא נגיע לציפורניים של חכם אחד שמוזכר בתלמוד, מבחינת חוכמה ורוחניות. אז איך הם כתבו את זה בתלמוד? אז התשובה היא, יש שני סוגי חוטאים. יש חוטאים שיודעים שהם חוטאים, ויש חוטאים שאפילו הם לא יודעים שהם חוטאים. למשל, הנוצרים שנולדים היום, ומוסרים נפש עבור ישו, רצים, נלחמים,
שהם ימותו, הם עובדי עבודה זרה, והקדוש ברוך הוא שונא עובדי עבודה זרה יותר מכל דבר אחר. מחללי שבת ועובדי עבודה זרה, אלה השניים הכי שנואים בעיני השם. תמיד זה מוזכר ביחד. אז עכשיו, ברגע שהעובד עבודה זרה הזה מת, וגוי אסור לו לעבוד עבודה זרה, זה אחד משבע מצוות בני נוח, אז הגויים האלה צריכים ללכת לא לגיהנום, לגייני גיהנום. אבל במציאות יכול להיות שהם בכלל לא ילכו לגיהנום. למה? הוא לא אשם. מה אתה רוצה מהג'וני הזה? נולד בטקסס. מהיום שהוא הלך לגן, כל הזמן אמרו לו ג'י-סי, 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 התפלל אליו, זה סן אוף גאד, זה המשיח. האכילו אותו בלוקשים האלו. והוא עד רבה, עוד לזכותו יאמר שהוא חיפש את האמת. רוב הישראלים בארץ לא מעניין אותם בכלל האמת. הוא הרבה יותר טוב מהם. הוא לפחות מחפש את השם. מצא השם אחר. טעה. אבל לפחות חיפש את השם. זה לא מחפש את השם, צפצף על הבורא שלו. כפוי טובה, הוא מאכיל אותו כל החיים, והוא יורק לו בפנים כל דקה. זה לפחות חיפש, איך אני יכול לעשות בשבילך גם משהו? טעה בדרך. האכילו אותו. יכול להיות שכל הנוצרים היום הם תינוקות שנשבו מבחינתם. על מה יענישו אותם? על הטמטום שלהם. טמטום זה לא דבר שבהכרח נולדים איתו. גם אם נולדים איתו אפשר תקן את זה. זה מחלה שניתנת לריפוי. אדם שהוא שוטה, אם ילמדו אותו, הוא יתחיל להפעיל את הבינה שלו, הוא יצא ממדרגת שוטה. אני ראיתי אנשים שבאו אצלנו לישיבה, היה להם שכל של סוליה של נעל. כלום הם לא מבינים. עברית פשוטה הם לא מבינים. הם לא מבינים להוציא דבר מתוך דבר. לא מבינים. הנה, אני אתן לכם דוגמה. דיברתי עם איזה מישהו השבוע, מוסלמי, והוא מתעניין בגיור. התחיל מההרצאות, התחיל להתעניין בגיור. אמרתי לו, תספר לי עכשיו איך אצלכם במדינה שלכם, תסביר לי, אתם שונאים את ישראל, את הישראלים, או שאתם באמת שונאים יהודים? תמיד אני חוקר אותם, מוציא מהם אינפורמציה. אז הוא אומר לי, תלוי, יש כאלה ככה, יש כאלה ככה. במציאות, אנחנו אומרת, אסור לנו לשנוא יהודים, הוא אומר. אנחנו רק צריכים לשנוא את הציונים על זה, כביכול, על כל העניין הפוליטי וזה, פלסטין, כל השטויות האלו, כן? אז אני אמרתי, מה עם ההורים שלך אתה? אז הוא אמר, אמא שלי מאוד שונאת יהודים, גם אבא שלי, אבל אח שלי אוהב מאוד יהודים, אפילו הולך עם שרשרת מגן דוד. כן? ואומר, אז אמרתי, אבל למה הם שונאים יהודים? אז התחיל להגיד ככה וככה, בסדר, אחד היה גר בחיפה, ואז הוא היה צריך לצאת, לברוח מהמדינה וזה. בסוף מכל השיחה, אני אמרתי לו, שמעו טוב, אמרתי לו, אני אתן לך משל, תגיד את זה לאבא שלך. כי הוא אמר שאבא שלו מתפלל כל יום עליו, שהוא יצליח להתחתן ושיהיה לו כסף, שהוא ימצא עבודה. הוא מספר שאבא שלו מתפלל עליו כל יום במסגד, 5 פעמים ביום. אז אני אמרתי לו, תגיד לאבא שלך שהתפילות שלו הולכות לפח זבל. הן לא מגיעות לקדוש ברוך הוא. אז הוא אמר לי, למה? אבא שלי מאוד אוהב את הקדוש ברוך הוא. אמרתי לו, אבל אף על פי כן, התפילות שלו הולכות לפח זבל. אז הוא אמר לי, למה? אז אני אמרתי לו, אני אספר לך משל ותגיד את זה לאבא שלך. אז אמרתי לו, תראה, יש מלך ולמלך יש בן. והמלך מאוד אוהב את הבן הזה. ויש איזה אזרח מדינה, אזרח במדינה של המלך, שמאוד שונא את הבן של המלך, שונא את הנסיך מאוד, וכל הזמן מתנכל לו ומנסה להזיק לו, ואפילו רוצה להרוג אותו. יום אחד לאזרח הזה הייתה צרה גדולה. אז הוא בא לארמון של המלך, עמד בתור, הכניסו אותו לפגישה, התחיל לפקוד ולהתחנן למלך שיעזור לו. והמלך יודע שזה השונא של הבן שלו, שכל הזמן רוצה להרוג את הבן שלו. והוא בוכה, תעזור לי, תעזור לי, ככה אני אמות, אם לא תעזור לי אני אמות. המלך ירחם עליו או שהמלך יעזור לו למות עוד יותר מהר? אז הוא אומר לי, המלך ישנה אותו. אמרתי לו, תספר את זה לאבא שלך והוא כבר יבין מזה את הכל. הוא לא הצליח להבין את הנמשל. הוא לא הצליח להבין את הנמשל. הסברתי לו 5 פעמים. הוא לא יכול להבין את הנמשל. סוליה של נעל. אבל גם להם יש זכויות, הם עדיין... רגע, זה לא שייך מה שאת עונה. אני עכשיו מדבר על שכל של אנשים. הוא עכשיו מנסה לחשוב, שובר את הראש. אני אומר לו, אני חכה לך, תחשוב. מה הנמשל של הסיפור? הוא לא הצליח להבין
וזה עוד אחרי שדיברנו 10 דקות קודם על זה שהם שונאים, זאת אומרת, אני כבר עשיתי בשבילו את העבודה. זה לא שפתאום סתם זרקתי לו משל, הוא היה צריך להפעיל את הראש. אני כבר אמרתי לו, הם שונאים יהודים, הוא כבר היה צריך מיד להבין. הילד שלי בן 5 היה מבין את זה. על המקום, בקלי קלות. הוא לא הצליח להבין, וזה אחד שלך לאוניברסיטה. לא הצליח להבין. עד שלא הסברתי לו, הוא אומר, now I get it. מה אתם רואים? עכשיו, אחד כזה, כמובן שהוא לא יהיה רבי שמעון בר יוחאי, כן? אבל אם הוא יעבוד על עצמו כמה שנים, הוא לאט לאט, הקדוש ברוך הוא יעזור לו. כי כתוב, יאהיב חוכמה לחכמים. אתם יודעים מה זה יאהיב חוכמה לחכמים? הקדוש ברוך הוא נותן חוכמה למי שמבקש חוכמה. תשאלו, זה לא פייר. תן לאהבלים חוכמה. אלה כבר יש להם חוכמה. תחלק את החוכמה שווה בשווה. אז אתם מכירים את הפתגם שאבא עוזר לבנו מתי? כשהבן רוצה לעזור לעצמו. כשאבא רוצה שהבן רציני, קם בבוקר, הולך, משתדל, רץ, נוסע, נפגש, ואבא רואה שהוא רציני, יש לו חשק לעזור לו. אם הוא רואה אותו כל היום שוכב כמו פגר בחוף הים, אין לו חשק לעזור לו. איך הוא אומר? רק תוכל שלא תמות. זהו, יותר מזה אין לי חשק לעזור לך. עכשיו אני אכתוב לכם, אני אקרא לכם אימייל שקיבלתי בדרך לפה, תראו איזה דברים קורים, זה מה שאני משתגע, אני אומר לעצמי, תראה גויים שחלקם באמת יש להם שכל שהוא לא שכל. הם מבינים יותר טוב מהישראלים החכמים מה זה הקדוש ברוך הוא ומה האמת בחיים. אוי לנו מהבושה הזאת, אוי לנו מהחלימה. אני עכשיו אקרא לכם קטע שקיבלתי ממש לפני שעתיים, זה הגיע, ראיתי בדרך, הנה, someone in the middle east. הוא פתח אימייל מיוחד כדי שלא יוכלו לזהות אותו, כי זה סכנת חיים לשלוח כזה אימייל. תשמעו, אני קורא לכם את האימייל. Dear sir, שלום אדוני. I will be concise, כאילו יצמצם, to save your time. נו, לחסוך לך זמן. Simply, I am from a Muslim family. אני from משפחה מוסלמית. In the Middle East. לא אומר איזה מדינה. Now, after several months, עכשיו אחרי כמה חודשים, listening to your lectures, כן? And the debate, שמעת האימות שהיה לי עם הכומר, הבאתי לכם פה דיסקים, אתם יכולים גם כן לראות את זה. I came to a conclusion that Islam is a false religion. הגעתי למסקנה שאיסלאם, יש לי כבר יותר מאלף כאלה, אל תתפעלו, ממוסלמים, ועשרות אלפים מנוצרים. אבל זה, אני מדבר בארבע שנים האחרונות, מאז האימות. אבל זה עכשיו כותב, It's a false religion. אה, שמי? מה כתוב כאן? That Islam is... False religion. False religion, נכון? אתה קורא טוב אנגלית, יותר טוב ממני. And most likely, the same is the true about Christianity. וכנראה, כך הדבר לגבי נצרות. כן? אומר, Now, I cannot pray like before. אני לא יכול להתפלל כמו קודם, facing מקה. הלב שלו לא נותן לו להתפלל לכיוון מקה. הוא יודע שזה בלוף. כן? No reciting verses. הוא לא יכול להגיד פסוקים מהקוראן. כן? Because I know they're not from God. הוא הבין שזה לא מהשם. כן? שומעים? I cannot... טוב, המשך הזה הוא כבר שואל שאלות אישיות, אבל באופן כללי... הוא הבין, הוא ראה כמה חודשים הוא שומע הרצאות, הוא כבר הבין. אבל אני, יש לי אנשים ישראלים 10 שנים שומעים הרצאות ולא משתנים. כן? ועליהם נאמר, על זה שכתב לי עכשיו, הגמרא אומרת, בשרם בשר חמורים. אברהם אמר לישמעאל, שבו לכם פה עם החמור. החזל אומרים, עמה דומה לחמור. עמה דומה לחמור. אתם יודעים, אתם לא מבינים, אתם יודעים, יש לי אנשים שעובדים איתם, הם אומרים, אתה לא מבין, אתה מסביר להם דברים פשוטים, הם לא מבינים כלום. כלום, כלום, זה פשוט לא יומן. הם, הספנישים, פשוט לא מבינים כלום. רואים את החוכמה שהשם נתן לעם ישראל, לעומת השאר העמים. זה לא שאין בגויים חוכמה, הגמרא אומרת, חוכמה בגויים תאמין, יש מדענים, יש פרופסורים, יש כל מיני גאוני מתמטיקה, כן, אבל באחוזים מדובר. מתוך 7 מיליארד כמה? אולי 1% מהם חכמים. וזה נהיה מאות מיליונים. זה נראה הרבה. הם עושים הרבה רעש בעולם. אבל בעם ישראל כל בן אדם שני הוא גאון. אפילו ראש המאפיה,
אפילו הסוחר סמים הכי גדול הוא גאון. מה אתם חושבים? להיות ראש ארגון של פשע יכול להיות אדם טיפש? זה כמו לנהל צבא. מה ההבדל בין רמטכ"ל לראש המאפיה? שניהם אותו דבר. שניהם מנהלים צבא. שניהם צריכים להיות ערמומיים, פיקחים, כל הזמן לחשב מהלכים. רק זה עושה מעשה טוב, זה עושה מעשה רע. אבל מבחינת חוכמה צריך הרבה שכל. מה אתם חושבים? להיות גנב. אפשר להיות גנב טיפש? להיות שקרן. אפשר להיות אדם טיפש? הרי אדם טיפש בדקה אתה תופס את השקרים שלו. מה אתה עושה? מחכה שבוע. שואל אותו, עוד פעם על אותו סיפור. מספר הכל מספרים אחרים. מתי זה היה? יום רביעי. אבל אמרת יום שני, כבר לא זוכר. למה? הוא לא מתכנן להיות שקרן מתוחכם. הוא לא חושב על כל הפרטים. איך היה? פעם אמא של אשתי, היא מתעסקת במרקטינג. אז היא צריכה למצוא אנשים שילכו נגיד לכל מיני חברות וישאלו אותם שאלות. נגיד קוקה קולה רוצים להוציא פחית בצבע חדש. אז לוקחים יהודי, לוקחים שחור, לוקחים זכר, לוקחים נקבה, לוקחים צעירים, לוקחים זקנים. רוצים את כל מגזרי הציבור. מה דעתם? כי יש דברים שהלבנים אוהבים יותר משחורים והפוך. ויש דברים שהצעירים אוהבים יותר. אז הם רוצים למצוא משהו שיתאים לכולם. כל סוגי האנשים. אז פעם אחת היה שני אחים. שני אחים, אח ואחות. ממנתן. אז הבחורה הופיעה לפאנל, והבחור לא הופיע. אז היא מתקשרת לבחור, מחכים לך שם כבר 45 minutes, איפה אתה? הוא אומר, סבתא שלי בדיוק נפטרה, ואחותו יושבת שם. הבנתם? גם להיות שקרן צריך טיפה שכל. אז היא שואלת אותו, אבל איך אחותך שם? סיילנס נהיה. אין לו מה לענות. טוב, אז באמת הגמרא אומרת שצריך שרוב העולם יהיה לו זכויות, יותר זכויות מעבירות. אז קודם כל רוב הגויים הראשונים שהתחילו את העבודה זרה הם רשעים. אלה שאחר כך החילו אותם בזה, הם כבר לא יודעים כלום. הראשונים שנכנסו לתנועת ההשכלה והלכו לקומוניזם ברוסיה, פולין, שהם היו בהתחלה בישיבות, כמו משה מנדלסון, ואחר כך הלכו לחוכמת הגויים כביכול, ללמוד באוניברסיטה של הגויים, ותנועת ההשכלה וכל זה, הם משלמים על כל מי שיבוא אחר כך. הם הרשעים הכי גדולים. אלה שכבר נולדו כמה דורות אחר כך, הם רובם אין להם מושג למה הם חיים. מה תעניש אותו? הוא בכלל לא יודע למה הוא חי. אז הקדוש ברוך הוא רק יעניש אותם על דברים שמתחייבים לפי שכל הישר. כי היהדות הוא לא יודע, הוא לא מבין כלום מהחיים שלו, מה הוא מבין? הוא יודע מה זה נידה? הוא יודע מה זה איסור קרת? הוא יודע מה זה גיהנום? מי לימד אותו מה הולך בגיהנום? מי לימד אותו? פעם אחת הוא היה קורא מה הולך בגיהנום, ומי יודע מתחיל להתעניין ביהדות. אבל אף אחד לא מלמד אותו. לא רק זה, באים לו כל מיני כאלה להניח לו תפילין, ומה אף פעם לא אומרים לו, אתה מחלל שבת, אתה חי עם קריסטין בבית, שום דבר. תן תרומה, נניח התפילין ושלום, 20 שנה, אז הוא מרגיש טוב. והנה, הרבנים לא אומרים לי כלום. כי רוב הרבנים בעולם, הם לא הולכים לאדם שכבר יש להם שיחה איתו ומתחילים לתת לו מוסר שיתעורר. ועצם זה שהם לא אומרים לו כלום, מה הוא מבין? הוא מבין, אני מצבי טוב. הנה, הרופא חבר שלי. הרופא רואה אותי ככה, משתעל, כחול, צהוב, נפוח. הוא לא אומר לי כלום. סימן שאין בעיה. ככה הוא חושב. אני ראיה מאבא שלי מביא. אני הייתי אומר לאבא שלי איזה משהו שהיה עושה, אל תעשה, אל תעשה, תפסיק עם זה וזה. אז הוא אמר לי, מה אתה מדבר? אני הייתי עכשיו בשבת חתן בירושלים, ישב לידי כל השבת אורי זוהר. זה היה ראש הבוהמה. כאילו, גדלו עליו בארץ. אומר לי, ישב לידי הרב אורי זוהר, מילה הוא לא אמר לי על זה. ככה אומר לי. סימן שזה לא כמו שאתה מגזים. אז אמרתי לו, תאמין לי שהוא כבר עייף מלדבר עם כל בן אדם שעובר לידו, יש לו אלפים כאלה. אבל זה לא ראיה שאתה בסדר. אז הוא נתן לי תשובה אחרת, אומר לי, בסדר, יש לי שני בנים צדיקים, אתה ואחיך בישיבה, יהיה מצבי טוב. אמרתי לו, גם זה לא נכון. כתוב, איש בחטאו יומת, ואם אין אני לי, מי לי. נכון שהילדים יכולים לעזור, הקדישים עוזרים, כל הדברים האלה, בטח שזה עוזר. אבל יש הבדל בין עוזר לבין עוקר. עוזר! אם עכשיו אדם רצח ואבא שלו שופט, לשופט יש קשרים, אבל הקשרים האלה הם מוגבלים, הוא לא יכול להגיד, הנה, יאללה, תשחררו אותו. אז במקום כיסא חשמלי, תני לו 20 שנה.
או במקום 50 שנה, אז בגלל שהוא בן של שופט והוא דיבר, ריחמו עליו בדין, נתנו לו 20 שנה. עשו לו איזו עסקה, משהו. אבל מה הוא יכול? הוא יכול לשחרר אותו לגמרי מהאסר? יש גבול לכל דבר, אפילו נשיא ארצות הברית. הבן שלו ירצח, הוא יכול לשחרר אותו מהבית סוהר? הוא לא יכול. מה הוא הנשיא? הוא יכול לשנות את החוק, נגיד. נגיד, לא יצויר. הוא לא יכול. לכל דבר יש מגבלה. אז עכשיו תשמעו טוב. הרמב״ם כותב, יש כאלה אנשים בעולם שכבר נסתם עליהם הגולל. מה הפירוש? הוא הולך, נושם, מדבר, עושה מיליונים, משחק גולף, נוסע בג'טסקי שלו בכנרת, business as usual, בריא, שחקן קולנוע, משתחווים לו במשרד, והוא נחשב בשמיים כסתם מספר, הוא כבר לא בן אדם. איך זה יכול להיות? הקדוש ברוך הוא משאיר אותו מסיבות טכניות בעולם, אבל הוא כבר חתם עליו שהוא אבוד. נגמר. גם אם הוא ירצה לחזור בתשובה, הוא לא יכול. השם לא ייתן לו. למה? כי השם כבר קראת אותו מחיי הנצח, והתחיל כבר לשלם לו בעולם הזה, על כמה מצוות שהוא עשה בחיים שלו, מבחינת משלם לרשע, משלם לסונאיו, אל פניו, לעבידו. לא האחר לשלם לו, כמו שאני מאחר לצדיקים, אל פניו השלם לו, לעבידו. עכשיו, אנחנו לא יודעים, חס וחלילה, אולי אנחנו בקטגוריה הזאת, אנחנו לא יודעים. כיוון שאנחנו לא יודעים, אז אנחנו חייבים להשתדל בכל כוחנו. אבל חס וחלילה, מי שיודע על עצמו שהיה לו המון המון צ'אנסים לחזור בתשובה, ועכשיו באיזשהו נקודה מבחינה שכלית, הוא גם יתבגר עם השנים, גם מתבגר מבחינת השנים, והוא יודע שזה הדרך והוא רוצה, הוא כבר לא יכול, אין לו את הכוחות, אין לו את כוחות הנפש. בדרך כלל תדעו לכם דבר אחד, מי שרוצה לחזור בתשובה אחרי שהוא מתחתן, זה פי אלף יותר קשה מלפני שהוא מתחתן. למה? קודם כל, אשתך תבוא ותגיד לך, אני לא הכרתי אותך בתור דוס, אני לא רוצה. אז אם האמת לך לקחת את הילדים ולברוח, או לקחת עורך דין ולקחת לך את הבית ואת העסק, אז גם שכבר רצית להתקרב להשם, עכשיו אתה לא יכול, או הפוך. היא אישה שרוצה להתקרב, ובעלה אומר לה, מה פתאום, אני לא הכרתי אותך בתור דוסית, יושבת קוראת תהילים עם כיסוי ראש. אני רוצה אותך כמו שהיה, בימי דיזינגוף אליזים. את לא רוצה, שלום. אז או שיתגרש מנה, או שימצא לעצמו חברה. כמו מה שקורה היום בעולם, כן? אז כבר היא באמת אוהבת את השם, והיא רוצה להתקרב, אבל הוא לא נותן. למה? היה לך הזדמנות לפני 10 שנים, למה לא לקחת אותה אז? כשזה מגיע לכסף, אף אחד לא אומר עוד 10 שנים יהיה הזדמנות. אם עכשיו האדם מופתל, מתקשרים אליו, איציק, $200,000 משכורת, 10% בונוסים, מכונית על חשבון החברה, טיסות על חשבון החברה, 5 שעות עבודה ביום. תבוא מהר. אני רואה סרט עכשיו, אל תפריע לי. מה קורה? מהחלון הוא קופץ, הוא לא רוצה לבזבז זמן עד שהמעלית תבוא, מהחלון הוא קופץ על השיחים בגינה. למה? שעוד 2 דקות בטעות מישהו לא יקדים אותו. נכון? אמת או לא? עכשיו נגיד שאין אוטובוס ואין מוניות ברחוב, מה הוא יעשה? יבוא מונית, הוא יעמוד באמצע הכביש, יעשה ככה, יש קליינט בתוך המונית, כך מהר $200 צא מהמונית, זה מקרה חירום. למה? שבטעות משהו לא ישתנה. אבל הקדוש ברוך הוא נותן לו כרטיס לחיי הנצח, דבר עוד 20 שנה. זה נקרא, האומר אכתב ואשוב, אין מספיקים בידו. ויש כאלה אומרים להם, בוא תלמד תורה, התורה תשנה אותך. אז מה הוא אומר? אני מאוד עסוק עכשיו. אוניברסיטה, בדיוק הקמתי עסק. עוד כמה חודשים העסק יתייצב, אני אבוא ללמוד. מה אומרת התורה? האומר אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, אין מספיקים בידו, אין. האומר, אל תאמר לכשאפנה שנה, שמה לא תיפנה. אל תאמר שיהיה לי זמן. לכשאפנה, שהכוונה אני אפנה מכל העיסוקים שלי, אשנה, אני אלמד תורה. שמה? אולי לא תיפנה. מה אתה חושב, יש לך תעודת ביטוח בכיס? אולי ביום שאתה תרצה כבר ללמוד לא תוכל. יש כאלה, הקדוש ברוך הוא מכניס אותם למאסר כדי שישבו וילמדו תורה.
מה הראיה? אני אתן לכם שתי דוגמאות. שני אנשים שנכנסו למאסר ויצא להם מזה רווח. אחד זה יגאל אמיר, שניים זה אריה דרי. לא היה דבר יותר טוב בחיים של השניים האלה מהימים שהם היו במאסר. איך אני יודע? הם בעצמם יגידו. את דרי במו אוזני שמעתי אומר, שזה היה השנים הכי יפות שלו. למה? הוא יכל לשבת ללמוד תורה והוא לימד את כל האסירים, והוא החזיר הרבה אסירים בתשובה. הוא פרח מבחינה רוחנית כמו בימי הנאורים שלו. אז למה הוא חזר לפוליטיקה העלובה? כי השטן לא מרפא. ניסיונות קשים, מה אתה חושב? זה שאדם מתנזר מנשים שלוש שנים שהוא ישב בישיבה, אחרי זה שהוא הולך והולך לעבוד, התאוות נשים שלו נגמרה, היא מיד חוזרת חזרה. מה זה? כל עוד היית בתורה שקוע, גם לא היה לך זמן, כי כתוב, אין הרמב״ם כותב מפורש, שאירורים האלה של עבירה, של עריות, הם באים למי? לאדם שהראש שלו פנוי מן החוכמה. האדם שהראש שלו ריק מתוכן, אז כל הים הוא יושב ומתעסק עם אנשים. אבל מי שהראש שלו מלא ברוחניות ובקדושה ובתוכן, אין לו זמן לדברים האלה. מה שנקרא ולנטיין דייז. מה אתם עושים בוולנטיין דייז? בעלי קנה לי עוגה בצורה של לב, וחגגנו על יחטה בווסט סייד מנהטן. אדם שהוא ירא שמיים, יש לו זמן לשבת על יחטה במנהטן עם הזיקוקי דינור והשטיות האלה. מי שמלא בחוכמה, הוא לא מבזבז זמן לעבודה אפילו. לא לשטויות. הבנתם למה? זה תלוי ברמה של האדם. אדם שהראש שלו ריק, כל הזמן מתעסק בכדורגל, פוליטיקה, חדשות, נשים, דברים כאלה. אבל אדם שהראש שלו מלא בחוכמה, רק תורה מעניינת אותו. שום דבר אחר לא מעניין אותו. עד כאן יש שאלות, הנה, בבקשה. דרי, אתה יכול להסתכל על זה גם בצורה לא שהוא הלך לפוליטיקה בתור, נגיד, תאווה לפוליטיקה, אלא לשמור על האינטרס של הציבור שלו. נכון. יש רק בעיה אחת. אלה שהיו במקומו עשו עבודה די טובה, לא פחות טובה ממנו. אם אלה שהיו במקומו היו מאוד מאוד טיפשים ולא מוצלחים וזה, אז אני מבין אותך. אז באמת צריך מישהו שאין דוגמתו. אבל ברגע שזה שהיה במקומו עשה עבודה לפחות 90% כמוהו, אם לא יותר, אז מה צריכים אותך? יש כבר. כתוב במקום שאין איש, ישתדל להיות איש. מקום שיש איש, שתוק. יש כבר מישהו. לא צריך עוד מישהו. נכון או לא? יש כבר מישהו שמסיע. מה אתה לא צריכים אותך? פעם אחרת תבוא, שלא יהיה. כרגע יש. אותו דבר... יש אנשים שאם תבוא להם לישיבה ותגיד להם אנחנו מעוניינים שתהיה חבר כנסת, משכורת, וולבו, פנסיה לכל החיים, הם יפקו מרוב בושה. אני מכיר אחד כזה. הוא אמר להם שהם קיבלו 17 מנדטים, הם באו להציע לו כי הוא היה חריף מאוד. אז אמר להם, לא, מהימי לא קיבלתי כזה אלבון, שמציעים לי לעזוב את הישיבה וללכת לשבת בקרקס, במושב לצים. וככה הוא הרגיש, לא הצגות. אבל רוב האנשים, עם הזקן והכיפה, ישר, איך שהולכים, מתקשר לאשתו, מרים, לא תאמיני, אני אהיה שר בממשלה, הוא בעננים, הוא רץ ברחובות ערום מרוב שמחה. למה? זה שמכיר בערך התורה, הוא מתבייש שמציעים לו להיות חבר כנסת. מי שלא מכיר בערך הטובה, אז יש דבר יותר טוב מזה, לשלוט, תקציבים, כספים, כבוד, יש יותר טוב מזה, פנסיה לכל החיים. דוד המלך, אין ראייה יותר טובה ממנו. דוד המלך אמר, שבתי בבית השם כל ימי חיי, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. דוד המלך, שהמלך של העולם, התחל לשבת, להשתזף, לתת פקודות, מלך, מה היה עושה? בודק בדים של נשים של נידה, יושן חצי שעה בלילה, כל הזמן יש לו ספר תורה בחיקו, הולך לעשות את מלחמות השם, תקראו ספר תהילים, תראו איזה נשמה. מלך, מלך קשה להיות צדיק, קשה להיות מלך צדיק, קשה להיות ראש ממשלה צדיק, קשה. אתם זוכרים ראש ממשלה שומר שבת אחד? רק מנחם בגין. אף אחד, קשה מאוד בתפקיד הזה. יש עכשיו ג'ו ליברמן, סנאטור, שומר שבת, כמעט נהיה נשיא.
הוא כתב ספר על השבת, זה רב מחר. זה השפיע על המון אמריקאים לחזור בתשובה. הוא סיפר את כל הניסיונות שהיה לו בתור סנאטור עם הנשיאים, כמה הנשיאים הגויים כיבדו אותו ולא התרידו אותו בשעת חירום בזמן שבת. בזמן שבת. והוא כתב ספר על השבת. הוא מסביר על שעכשיו, תראו, האמריקאים לי הם לא ישמעו. אליו הם ישמעו, כי הוא גיבור בשבילם, הוא בקונגרס וזה. אז הוא אחד שעושה עליהם רושם, פוליטיקאי שהצליח. אז אחד כזה בא ומדבר בעד השבת, אז הם מוכנים לשמוע. יבוא איזה אחד שהם לא מכירים, איזה דתי, מה להם ולא. הם לא הם אלרגיים לאחד כזה. אז זה גיבור בשבילם. לדוגמה, היום יש הרבה שחקני קולנוע בארץ שהתחילו להתקרב וזמרים. הזמרים, אף על פי שיש להם לחלקם שכל של אפרוח, הם הרבה יותר מחזירים בתשובה מגאון הדור. תשים עכשיו איזה זמר שמוציא כל מיני שירים של הארסים, ותשים את הרב עובדיה יוסף. מי יחזיר יותר בתשובה? הזמר עם השכל של האפרוח. למה? כי אנשים קלי דעת כמוהו, אז הם נמשכים אליו. בשבילה המוזיקה של הדיסקוטקים ושל הטיילת, זה החיים שלהם. אז זה הגיבור שלהם, אז הגיבור שלהם משפיע עליהם. זקן בן 90 שכל החיים שלו למד תורה לא עושה עליהם רושם. מובן או לא? זה ככה המציאות של האנשים. מי שמתעניין במדע, מי יחזיר אותו בתשובה? מדען. מדען צבי ענבל, מדען. הוא השפיע על הרבה מדענים. סתם דתי לא ישפיע על מדענים. מדען ישפיע על מדענים כי הם מחזיקים ממנו. מוסיקאים יכולים להשפיע על המון חובבי מוסיקה. שחקני קולנוע משפיעים על הרבה חובבי קולנוע. ככה זה העולם. אותו דבר עדות. אותו דבר עדות. אם אתה תימני חזק, תימני חזק ישפיע עליך יותר טוב מאשכנזי. ולכן להפך. להפך. תימנים לא אוהבים תימנים. לא? אוקיי, אז אולי נתתי דוגמה לא טובה. הזכרת לי את הבדיחה שנחתו איזו קבוצה של חסידים באי, ואמרו, מה נעשה? אין כאן בית כנסת. אז פתאום ראו איזה סעדיה אחד רץ באי. אז אמרו, הנה יש כאן דתיים. אז רצו אחריו, אמרו לו, רגע, רגע, תגיד, יש פה בית כנסת? אומר, כן. אומרים, מה, יש מניין? אומרים, לא, אני כאן לבד באי כבר 20 שנה. אין אנשים, רק אני. אומרים, אז למה בנית בית כנסת? אומר, מה, כתוב שולחן ערוך, שאפילו יחיד, אני אתפלל בבית כנסת מאשר בבית. אומרים לו, נכון, הנה, עכשיו יחד נהיה מניין. אז הם באים, הוא מראה להם את הבית הכנסת, פתאום הם רואים עוד בית כנסת ממול. אומרים לו, אמרת שאתה לבד פה. אומר, לא, זה גם אני גם בניתי. אומרים לו, אז למה בנית שניים? אומר, שמה אני דווקא לא אתפלל. חייב שיהיה לו מקום לסנוח. אם לא, הוא לא יכול לכוון בתפילה. הבנתם? עכשיו, תראו, הזכרתי עכשיו בעוד איזה בדיחה, איזה פיל אחד בא, רצה להיכנס לבית הכנסת, אז הוא נתקע בדלת. הדלת צרה. אז אומרים לו, מה אתה עושה? אומר, אני רוצה פעם אחת להתפלל במניין. אמרו לו, לא, תסתכל ממול, יש כנסייה, תראה איזה דלתות רחבות. אז אמרו, לך שמה, שמה אתה נכנס חלק. אומר להם, השתגעתם, עם אף כזה אתם רוצים שאני אלך לשם? אני שייך פה. בקיצור, לפני שאני אתן לכם זמן לשאלות, בכל עניין, אז הרמב״ם אומר שיש אנשים כאלה כמו פרעו. הקדוש ברוך הוא אמר למשה היום, פרעו מחוק. הוא כבר לא יכול לחזור. אבל השם החזיק אותו. ולא רק שהחזיק אותו, גם שהטביע את כל הצבא, אותו הוא השאיר, למרות שהיה בחור. לפעמים להשאיר אדם שיראה במפלת אהוביו, יותר קשה מלהרוג אותו. הוא עמד וראה את החורבן שהוא הביא על מצרים. השם יכל לקחת אותו, לא. תישאר ותראה מה גרמת. וכל הזמן הזה שפרו חי, היה אוכל, הכל כרגיל, אוכל, זה, הולך, משרתים, הכל, הוא נחשב מת כבר. איפה כתוב, מי יודע איפה כתוב, שמי שלא שומר מצוות נחשב מת בעיני השם. פסוק מפורש. מי יודע איפה כתוב? אני אגיד לכם את הפסוק, נראה אולי תדעו איפה זה כתוב. כתוב חי השם, מה זה חי השם? שהשם נשבע בשמו. כמו שאדם אומר בחיי, אז עכשיו השם מדבר. חי השם, כי לא אחפוץ במות המת. כי אם בשובו מדרכו הרעה וחי.
פירוש לעברית פשוטה, השם אומר, אני נשבע בשמי, שאני לא מעוניין להמית את המת. אני מעוניין שיחזור בתשובה כדי שיחיה. מה מבינים מהפסוק הזה? שמישהו לא עושה מצוות עכשיו כמת. עכשיו כמת, פסוק מפורש. לא צריך עכשיו פרשנות. פסוק עברית פשוטה. אני לא חפץ להמית את המת. מה, איך אפשר להמית מת? כל טיפה שיודע שמת כבר מת, אי אפשר להמית אותו. אלא מכאן רואים שהאדם הולך, נושם, בועט, רוקד, עושה מיליונים, גר בווילה של 20 מיליון דולר, כולם משתחווים לו, בשמיים הוא נחשב כמת. מבחינה רוחנית, לנצח. רוחני זה נצח, זה לא 70 שנה. והשם אומר, הלוואי שיחזור בתשובה כדי שיחיה. מה מבינים מפה? שכל עוד הוא לא חזר בתשובה, הוא מת גמור. מה זה מת? אבל הוא תורם לבית הכנסת. יפה מאוד, נותנים לו עוד מרצדס על זה. אבל מת הוא מת. הוא מנשק מזוזה. זכה להתחתן. הניח תפילין איזה 5 פעמים בכותל. הניח לו איזה חבדניק תפילין. על 5 פעמים האלה הוא קיבל חברה של מיליון דולר. על הכל שילמו לו. כי השם לא רוצה אותו במחיצתו בעולם הנצח. לכן הוא חייב שלם לו פה. שנאמר, משלם לרשע אל פניו לעבידו. לא האחר לשלם לו. לצדיקים אני מאחר את התשלום. לרשעים כך מיד, גמור איתי חשבון. למה הדבר דומה? אבא ובנים. יש לו 10 בנים. ואחד מהם רשע מרושע. ואבא הזה יש לו מיליון דולר, והוא מתכנן לתת לכל אחד מהבנים 100,000. אבל בינתיים האבא הוא רק בן 60, יש לו עוד כמה שנים לחיות. אבל הוא כל כך לא סובל את הילד הזה, שאומר לו בוא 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 הנה לפה. בוא בוא, הנה, צ'ק 100,000 דולר, כך ועוף לי מהעיניים. זרק אותו מהבית. אז יש כאלה שיגידו, איזה כיף לו. הוא לא היה צריך לחכות 10 שנים עד שיבוא לו 100,000. נתן לו את זה מזומן. ויש כאלה חכמים יגידו, טיפש, מה ההמשך של המשפט? כך ועוף לי מהעיניים. ככה השם עשה לנחש. אמר לו, על גחונך תלך, כן? ואפר תאכל כל ימי חייך. זאת אומרת, אתה לא צריך אותי יותר. יש לך כל תאכל, אתה רעב, תאכל חול. כל מה שתאכל, יש לו טעם של חול במילא. אתה יכול גם לאכול חול ולא תמות. אז לכאורה, יש מישהו מאיתנו שלא היה רוצה לקבל כרטיס אשראי בלתי מוגבל מהקדוש ברוך הוא? כרטיס, כמה שאתה רוצה תבזבז, אין דאגה לפרנסה. כל החיים שלך, יש לך פרנסה בשפע, אבא שלך זה המלך. כן? ביל גייטס, הבן שלו דואג על הפרנסה? הבן שלו הולך לסופרמרקט, אכפת לו אם זה 399 או 499? אם הוא חולה נפש, כן. אני מכיר אחד כזה, בעל חברה למשקעות, לא יגיד איזה משקעות, ששווה 300 מיליון דולר. אולי היום כבר יותר, זה לפני 15 שנה, העריכו את החברה ב-300 מיליון דולר. והחבר שלי היה לו מעדניה כשרה, שמוכר אוכל לשבת, עם קוגלים, זה, חמין, כל מה שאנשים קונים, טייק אאוט לשבת. והחבר שלי אומר לי, אתה רוצה לשמוע סיפור? אני אומר לו, כן. הוא אומר לי, תראה איך אנשים מנצלים אותי. אני הצעתי על כל קנייה מעל 12 דולר, קוגל חינם. עולה לי דולר לעשות את הקוגל, במקום שהם ישלמו 5 דולר על קוגל קטן, אני נותן את זה חינם, זה היה לפני איזה 16-17 שנה המעשה הזה. אז הוא אומר לי, אז בא המיליארדר הזה, הוא ואשתו, היא נכנסת, קונה ב-13 דולר, לוקחת ממני קוגל, הוא יושב באוטו מחכה, אחרי 2 דקות הוא נכנס, לוקח עוד קוגל, 300 מיליון דולר הוא שווה. אמרתי לו, שמחה, חולי נפש, מה אתה מתלונן? זקנים, תרחם עליהם. היום יש לו 300 מיליון דולר, יושב רבע שעה באוטו כדי לקבל קוגל של 5 דולר. מה זה אם לא חולה נפש? אז אחד כזה בחיים לא ייהנה מהכסף שלו. אם הוא מגיע לכזו קטנוניות. כזו קטנוניות? זה מראה על מחלת נפש, מה? כי יש כאלה קמצנים לאחרים, אבל על עצמם הם שופכים בלב, איך אומרים? לב שלם. מי שכבר מתקמצן על עצמו, פוחד ללכת לשירותים שלא יצטרך לאכול שוב, זה כבר חולה נפש. טוב, שאלות. מה המרדניקים והחרדים שיש לי בכנסת? מה איתם? עליהם דיברתי, מה? מה, שגם הם זה, אבל הם מאמינים, הם לא שם. מילא, אתה מדבר על, נגיד,
אנשים שחוטאים. קודם כל, תראי, קודם כל אני אומר ככה, תראי, לא כולם בנויים לשבת וללמוד תורה כל החיים. אז אלה שכבר הולכים לעבוד, אז גם יכולים לעבוד בכנסת. מה ההבדל? אם הוא יהיה עורך דין או רופא או מורה, אז הוא יהיה חבר כנסת. מה ההבדל? זה עבודה וזה עבודה. בכל מתרבות בכנסת זה שלילי, זה השאלה שלי. יש בזה כמה בעיות, אני אסביר לך למה. יש ניסיונות שאדם לא יכול לעמוד בהם. אז חכם עיניו בראשו, הוא לא מכניס את עצמו במקום שהוא ייקשל על בטוח. למשל, אדם שהוא בעל תשובה, שהיה מתהולל עם נשים, מנתן, דוגמניות, אנשים, עולם הבוהמה, ועכשיו הוא מנסה ללמוד תורה, להיות צדיק, לשמור על העיניים, ומציעים לו לבוא לאיזו מסיבה יוקרתית במנתן, של איזה דיזיינר. אז הוא אומר, אני אלך, אני אחזיק מעמד. איך, עצם זה שהוא רק עשה צעד אחד לכיוון אותו מקום, הוא כבר חזר להיות רשע. על המקום, אפילו אם הוא ילך ויעמוד בניסיון, שכמעט זה בלתי אפשרי, הוא כבר נחשב רשע מבחינת השם. למה? זה מראה שאין לו יראת שמיים. איך הכנסת את עצמך בכזה ניסיון? אפילו דוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, בונו של עולם, אני רוצה להיות גלגל רביעי של, במרכבה. יש אברהם יצחק ויש מרכבה, יש מושג כזה בקבלה שנחשב כיסא הכבוד, ויש כזה דבר שנחשב מרכבה. ויש למרכבה זה ארבעה גלגלים, אחד זה אברהם, אחד יצחק, אחד יעקב, ודוד רצה להיות הרגל, הגלגל הרביעי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני רוצה להיות הגלגל הרביעי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול. הוא אומר לו, למה? הוא גם היה צדיק גדול, ענק. הוא אמר לו, הם עמדו בניסיון ואתה לא עמדת בניסיון. אמר לו, אז תנסה אותי. מיד כתוב, ויצא ויער אישה על הגג, הסתכל, ראה אישה יפהפייה, בת שבע, על הגג, יש כל מיני דעות מה היא הייתה עושה על הגג. מתרחצת באמבט, עירומה, תעולה כביסה, לא משנה, אישה על הגג. ומיד התחילה נפילה שלו איתה, שהוביל לכל הצרות שהיה לו אחר כך. אז מה רואים? דוד המלך, שהיה פי 100 מיליארד יותר קדוש וצדיק מכל אחד מאיתנו, ראה אישה יפה ונפל בה. אז מה יגידו הבעלי תשובה של היום? יכולים ללכת למקומות, לחוף הים? אפשר לשבת באילטון בבריכה בפסח, בזמן שהגויות הולכות שם ערומות, ולהגיד, אני לא חוטא, מי הטיפש שיגיד כזה דבר. לכן זה דבר שהוא בלתי, הוא לא מציאותי בכלל. וכל מי שטוען שהוא יכול להיות שם ולא לחטוא, הוא שקרן שאין דוגמתו. למה? הגמרא מכחישה אותו. הגמרא אומרת, אביי, אביי, שכבר היה זקן קדוש מחיי מתים. כן? איך? אתם הכרתם את הרב אלישיב? את הרב עובדיה, אתם מכירים? אפשר להאמין שהרב עובדיה ירא בחורה בת 20 וידלק עליה? קשה להאמין כזה דבר, נכון? אז הגמרא אומרת, היה אביי שהיה בערך פי 100,000 מהרב עובדיה במדרגה שלו, פי 100,000, למי שמבין קצת מה זה אביי, כל דף בתלמוד הוא מוזכר, מחיי מתים, מחיי מתים, מת, מת, נפל, מת, הוא מחזיר את הנשמה שלו לגוף. זה אביי ורבה. ואביי שמע שבחור ובחורה קובעים למחר בבוקר לצאת למסע משותף. טרמפ. הבחורה גרה בשכונה, שמעה שהבחור יוצא עם עגלה וסוס, ביקשה טרמפ. כמה שעות, והבעיה יש לו שיעור בישיבה קבוע כל בוקר. הוא צריך למסור שיעור לישיבה. הוא שמע, אמר, אין כזה דבר שהם לא יעשו איזה חטא בדרך. הם עוברים ביערות, לא היה כבישים ככה כמו היום. אתה נכנס ל-BMW שלך תוך שעה, אתה כבר בירושלים, כבישים, אורות. היה יערות, שבילי קורקר, זה מה שהיה, מה היה? ואתה לבד ואין אף אחד. מילא אתה במקום שיש אנשים, אתה לא יכול לחטוא. המקום כזה נידח, ככה ביערות, אתה עם בחורה, מה כבר יקרה שם? אז אמר רבי, אני חייב לעקוב אחריהם כדי להציל אותם מגילוי עריות, מאיסור נידה, קראת, קראת לשניהם. אז הוא התחיל לעקוב אחריהם, הלך, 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 בסוף הם הגיעו לאיזה צומת אחרי כמה שעות. זקן, הלך אחריהם ברגל. הגיעו לאיזה צומת, הוא פנה ימינה, היא פנתה שמאלה ונפרדו לשלום. שומעים? אז ראה ככה הבעיה שהם לא חטאו, לא עשו שום חטא, ישב על הרצפה והתחיל לפקוט. פתאום עבר איזה עובר אורח, רואה אותו, אומר לו, כבוד הרב, למה אתה בבוץ פה בוכה? אומר לו, אתה רואה את הבחור הזה שם? אומר לו, כן. אומר לו, אתה רואה את הבחורה הזאת שם? כן, נו מה? אומר, אני עוקב אחריהם כל הדרך מירושלים עד לשם. אז אומר,
איפה שזה היה, לא יודע איפה זה היה, יכול להיות שזה בכלל היה בבבל המעשה הזה, לא משנה, בקיצור, אז מה הבעיה אומר? אני עוקב אחריהם כל הדרך, והם לא נגעו אחד בשני כלום, וכל הדרך דיברו דברי תורה. אז הבחור אומר לו, איזה יופי, מי כעמך ישראל? מי כעמך ישראל? איזה יופי. אז מה אתה בוכה? תשמח. הוא אומר לו, אתה לא מבין, אני לא בוכה עליהם. אני בוכה על עצמי. אומר לו, מה עליך? אומר לו, אם אני הייתי לוקח את הבחורה הזאת טרמפ, הייתי נכשל בה. מחיי מתים. זה התשובה לכל החכמולוגים והצבועים והשקרנים שעושים את עצמם בבות וסוגרים את העיניים והולכים למקומות שאסור ללכת. הלכת, נפלת, נגמר. לכן חכם מה עושה? לא הולך. גנב. הוא הולך לעבוד בחדר כספות? הרי הוא יודע שהוא ייקשל כל יום. מה אתה הולך לכזו עבודה? לך תהיה מציל בחוף הים. עדיף. של גברים, לא של נשים. יום אחד גברים, יום אחד נשים. בלי להרגיש, סתרתי את עצמי. אבל תיקנתי, בסדר. יש בארץ יום אחד גברים, יום אחד נשים. ויש כאלה מתחבסים לנשים או לגברים כדי ללכת. מצילים, מוכרים, כל מיני כאלו. בקיצור, מה הנקודה? כל אדם יודע בחולשות שלו. ולכן מה שאתה חלש בו, אתה לא הולך אליו. אדם שיודע שהוא רעבתן, כל היום זולל, הולך לעבוד במסעדה לא כשרה, איך הוא יחזיק מעמד? סטייקים, זה, מקרונים, עניינים, כל היום מוצאים לפניו. הוא יוכל, הוא לא יוכל להחזיק מעמד. אז אדם כזה לא הולך לשם. כל אדם והמגבלות שלו. יש אדם, עכשיו, שאלתם על הכנסת. תחשבו מה קורה היום בכנסת. במיוחד אצל החרדים, אצל החילונים, בדרך כלל מי מגיע לכנסת? אנשים שכבר הוכיחו את עצמם בחברה. פרופסור, מנכ״ל חברה, איזה רמטכ״ל, אנשים שכבר יש להם כסף והצלחה. זה לא אחד שנולד היום. אבל אצל החרדים זה לא ככה. יום אחד, ש"ס נכנסו לכנסת, קיבלו 4 מנדטים. כולם היו עמומים, 4 חברי כנסת לחרדים, לא היה כזה דבר. בבחירות הבאות, הכניסו את דרי לכלא, עשו קלטת, אני מאשים, חשבו, יקבלו 10, קיבלו 17. הם היו עמומים, הם לא ידעו מה לעשות. אין לנו אפילו 17 חברי מפלגה. אין לנו. מה נעשה? התחילו לחפש אנשים. אז באו לכל מיני ישיבות, אמרו לראש ישיבה, תגיד, מי כאן חריף, כישרוני, שניתן לו להיות חבר כנסת? אז לקחו כל מיני כאלה שהם רבנים ואנשים חשובים, והציעו להם את התפקיד. עכשיו, בן אדם שהיה מקבל משכורת של $500 בחודש בתור אברך, 7 ילדים בחדר שינה באיזה דירה מצ'וקמקת בבניין של 150 שנה בירושלים, נזילות, עכברים, אפילו גז אין לו, נורמלי, פתאום מציעים לו עכשיו ליישבת ולנסוע בוולבו ומזכירה, כן אדון אוחיון, כן אדון אלבז, כן אדון מדבר, לא משנה מה השמות, ופתאום הוא נהיה חליפה, עניבה ויש לו משכורות, ומה? הוא יושב עכשיו במשרד התחבורה, סגן השר. מה עושה? סגן השר הוא עושה את כל העבודה. השר מקייף, וסגן השר הוא זה שבפועל עושה את הכל. באים לאותו אחד, בחור בן 30, שעד עכשיו בקושי הביא לחם לשבת הביתה, אומרים לו, בוא הנה, תשמע, יש מכרז מחר, מי יסיע את כל הרשת של הגני ילדים ושל הבתי ספר. זה 100 מיליון שקל בשנה, פרויקט. 5 חברות מגישות מועמדות, מי נותן את המחיר הכי נמוך? בא אלו אחד החברות, מוצאים אותו באיזה מקום ליד הבית כנסת, הבוס רוצה לדבר איתך, נו בבקשה, מתי? מחר במסעדה כך וכך תבוא. הוא בא, אומרים לו תשמע טוב, אנחנו, תיתן לנו את העבודה בלי מכרז, נעביר לך $1,000,000 לאיזה חשבון בנק שתרצה. עכשיו הבן אדם הזה 10 שנים אוכל חצץ, אין לו כסף. אם הוא לא סופר ישר, לא ישר, סופר ישר, הוא יכול לעמוד בניסיון? מציעים לו עכשיו $1,000,000, הוא עושה חשבון כזה. הרי היצר הרע אלוף בלצייר לך שאתה בסדר. היצר הרע אומר לו, איזה טמבל אתה, באמת אחד מהחמש חברות האלה חייבות לקבל את המכרז. אז מה אכפת לך אם זה זה או זה? מה אכפת לך? מישהו יסיע את הילדים. אז שאתה תקבל $1,000,000, הם מציעים לך פרס. זה לא כזה אבון. וככה מתחיל השחיתות.
מקבל את המיליון הראשונים, אז עכשיו הם כבר יודעים שהוא מושחת. אז מחר שולחים לו מישהו אחר וזה, וזה מתחיל לגדול, וככה כולם גומרים בכלא בסוף. לכן, כמה אנשים סופר ישרים יש בעולם? אם יש אדם שהוא סופר סופר ישר, תשים לו ערימה של יהלומים, בלי מצלמות, והוא לעולם לא ייגע, אז הוא יכול לשבת שם. אם יש אדם שלא לא צורם לו לשמוע את הכללות שמקללים שם, ואת הדברי כפירה שמדברים שם, אז נו, ניחא. אבל שאר האנשים שנכנסים למקום הזה נפגעים שם, מה אתם חושבים? נפגעים שם. פעם שולמית אלוני דיברה שם, היה איזה אחרי זה עלה חרדי לדבר, והוא היה מתקיף את מה שהיא אמרה. אז היא קמה, אמרה אלוהים, אני הייתי אשתך, הייתי שמה לך רע על בתי. אז הוא אמר לה, אם הייתי בעלך, מיד הייתי שותה את התי. אז משהו טוב יצא מזה שהוא בא לכנסת. איך אומרים? יצא קצת קידוש השם. הושיב אותה ושתקה. מה? הסיפורים הקיצוניים, מה הסיפור שלהם שהם כל כך... ערב רב הם, הזוהר הזהיר מהם. הזוהר אמר לפני ביאת משיח, ישלטו בארץ צאצאי הערב רב, שמשה גייר על דעת עצמו, כל הגויים המצרים הטמאים, העובדי אלילים, אלה הצאצאים שלהם. ואין מה לעשות, אנחנו נסבול מהם עד הסוף, הזוהר אומר. אבל שהמשיח יבוא... איך אומרים? כל אחד יקבל את מה שמגיע לו לטוב ולרע. נו, 5 דקות שאלות ונסיים. שאלות. מתי יושב אירוע? עוד שאלה, אם כבר דיברנו על הכנסת. מה דרך כלל בנט כאילו לא עכשיו היית בוחר. עסוקה בעולם הזה. לא, כי זה... את שואלת אם הוא דתי, מה הוא? אם הוא צדיק? הרב עובדיה אמר עליהם שהם גויים, הכוונה מתנהגים כמו גויים. אז הוא יודע יותר טוב ממני, הוא חי בארץ והוא שומע את כל מה שקורה שם. אם גדול הדור לא פוחד להגיד על יהודי שהוא כמו גוי, אז מי אני לחלוק על זה? אני לא מכיר את הפוליטיקה בארץ, אני בכלל לא יודע מי זה. הוא אומר על אמנון יצחק שהוא גוי. יש מה? הוא לא אמר שהוא גוי, הוא אמר דברים אחרים. לא, לא. הוא מתנכל לו, מה לא? לא, לא, לא. הדברים הם הפוכים ממה שאת אומרת. כן. אז מה בדיוק הסיפור ביניהם? לא, זה לא משנה, זה סתם עכשיו לשון הרע. למה להיכנס לזה? זה לא בושה, תגיד לי? אה? זה לא בושה? בושה על מה שקורה, כן. נו, מה הלאה? אז... גם אשר הגיע. התחלת להגיד בהתחלת, גורם להפסדי ממון. אתה רצו אותך. יפה, תודה. אז בדרך כלל, להפסדי ממון זה חוסר יושר, חילול שבת, חוסר יושר, חילול שבת, הורס את הברכה בחיים, כן? שקרים והונאות, שאנשים משקרים ואומרים זה מהיום, זה טרי, זה סוג א', וזה באמת לא, זה הורס את כל הברכה. הלוואה בריבית, מי שמלווה ולוקח ריבית מיהודים, כל נכסיו מתמוטטים. אלא אם כן הוא עושה הסכם שותפות, זה משהו אחר, אז הם כבר נהיו שותפים בסחורה. אז זה כבר מציל אותו מהנפילה. אבל מי שמלווה מתמוטט בסוף. כל נכסיו מתמוטטים. ואדם שהוא רע לאשתו, הוא קמצן, מענה אותה, מאמלל אותה, לא נותן לה להשתמש בכסף, שום דבר. כל דבר הוא ככה קפדן כמו נאצי בבית, בודק את החשבונות, כל דבר. יש כאלה אפילו לא נותנים לאישה לגעת בכסף. אומרים, תשלחו לי את הביל למשרד. כן? עד כדי כך. לא משנה. אז אחד כזה פוגע לעצמו בברכה של העסקים. כי אדרבה, הגמרא אומרת, מי שרוצה להתעשר, שידאג שאשתו תהיה שמחה. אם האישה תהיה שמחה, אתה מתעשר. אם היא אומללה, אתה נהיה עני. כמה שמחה? אתה כבר תדע שאשתך שמחה, אל תדאג. עד בלי די. עד בלי די. כן, אפילו החשברוש, החשברוש אמר לאסתר עד חצי המלכות, והיה לו מיליארדים. כן. כשאתה מסתכל על הרשעים, אתה רואה שזה לא ככה. בטח שזה ככה. לא בטח. יש שני סוגי רשעים. רגע, לא, רגע, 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 רגע. רגע, רגע, בוא נענה לו. יש שני סוגי רשעים. רשעים שכבר נסתם עליהם הגולל ואין להם חלק לעולם הבא, אין ברירה, כי הוא חייב לשלם להם בעולם הזה. אז זה לא משפיע. הם מקבלים את הכסף בעולם הזה וגומרים איתם. רשעים שעוד יש להם סיכוי לחזור בתשובה, שעוד לא חתמו עליהם איקס, אז אלה חוטפים הרבה מכות בחיים. בעיות, רופאים, צרות, כל מיני ניתוחים, כל מיני תאונות, מס הכנסה, הרבה צרות יש להם.
ואלה כל הצרות שלהם זה בגלל שמענים חלק מזה, כיוון שמענים את הנשים שלהם. שלא לדבר שהרבה מהרשעים האלה בסוף מתגרשים, והאישה בבית משפט לוקחת חצי. הוא עבד 20 שנה, התחתן איתה שנתיים שלוש, לקחה לו $500,000, $500,000. למה? עזוב עכשיו חוקים, ממשלה, זה, אבל תכלס, זה נגרם לו בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה שיפסיד כסף. יש כאלה עשירים שהם מתגרשים, האישה לא מקבלת כלום. הם מצליחים איכשהו לצאת מהבית משפט בלי לתת לה כלום, למרות שכולם יודעים שהם מיליארדרים. איכשהו הם מצליחים לא לתת כלום. ויש כאלה בקושי מרוויחים, והאישה לקחה להם הכל. למה? זה הכל בידי שמיים, אין מה לעשות. זה החלטות של הקדוש ברוך הוא. עוד שאלות. משהו על פורים. פורים, יש לי 3 הרצאות בוובסייט, תשמעו, תדעו הכל. כן, divineinformation.com. יש כאן דיסקים, אפשר לקחת, יש כאן גם אחד מהדיסקים, יש פה הרצאה על פורים, MP3, אפשר לשמוע את זה באוטו. תודה רבה, לילה טוב, כל טוב.